ברגע שאתם רוצים, דבר ראשון אפשר להתחיל להגיד מה קרה פעם קודמת ולהגיד מה אתם רוצים לעשות. פעם הקודמת התחלנו לטייל בתוך המסלול המכשולים של מר הלסטר יחד עם הקריין הנפלא שלו, תוך כדי שהחלטנו, טוב, אנחנו לא באמת יכולים להתנתק מהחפצים הקסומים שלנו, אז נשבור את החוק הראשון. כי אם אנחנו ככה שוברים אותו, נלך all in. והתחלנו לטייל שם. הלכנו לאזור שנראה כאילו הדרך בו היא לעבור באמצעות ברוט פורס, והמשכנו דרך שלל יצורי מגמה שיותר מתאימים למישור אחר מלנו, כמו מפיטים וילדים מוזרים שלנו מושג מים עדיין. היי, כן ראיתם פקע גדול בלבל עבר. כן, שהגמדים אמרו ש100% הם בטוחים שהם לא חלק מהעיצוב המקורי של הקומה. הסיכו שזה או עיצוב של הלסטר, או משהו שהלסטר לא עצר. ואנחנו לא יודעים איזה, אז זה לא משנה. המשכנו, מצאנו חדר, שמאוחר יותר ראינו שאומרים שיש בו עצר, ששם יש את קרוסבור שיורה במי שפותח דלת. מצאנו חדר נוסף שהכהן הנפלא שלנו אמר, זה מסבח מוזר שרק נועד ליצור עינויים, והמשכנו לטייל באזור. אני רוצה באמת להבהיר את הנושא הזה למקרה וזה לא היה ברור, מה שרגנר בחן את המקום הזה עם הסטון קאנינג שלו, אבל באמת כנראה שעברי יכול לעשות משהו קרוב, אבל רגנר יותר טוב. בעיקרון שני הגמדים יכולים לדעת שהמקום הזה הוא נידף ממנו עבודה גמדית. כל הקומה הזאת כנראה נבנתה במקור על ידי גמדים. סיכוי טוב אפילו שזה היה שבט מלר, אבל כפי שרואים מהבקע עשו there were renovations since then. אבל כשרגנר מסתכל על כל מה שיש פה ועל איך שהמקום הזה בנוי ומה שנתקלתם עד עכשיו, הוא יכול להגיד שזה נראה כמו פלייגראונד ליוצרי מלכודות. טוב, האם מישהו יכול לזמן מינוטאו? כי אנחנו די בבירור במבוא. אולי לא אחד. מינוטאו תמיד יודע את הדרך. אני יכולה לזמן הרבה מינוטאורים. זה יהיה בסדר? למינוטאורים האלה, רן, יודעים איך לנווט במבוא, המינוטאורים מהקרן. יש להם סטטיסטיקות אחרות. נכון, נכון. זהו, הם לא... אני אפילו הייתי אומר שמינוטאור יודע פלולסלי לנווט במבוך כשהוא מכיר אותו, כשהוא נמצא בו, לא משהו שאתה מזמן בצורה קסומה מאיזשהו מקום מוזר אחר. לא, למה? מינוטאורים יודעים כל מבוך לצאת. אפילו מייז שמטילים עליהם הם יודעים לצאת. אפילו מייז, כן, מייז שמטילים עליהם. נכון. הסיבה זה חוש הריח. זהו, אז אוקיי, אז אני אגיד שמינוטאור, אם תן לו קצת, תן לו קצת זמן, הוא יוכל לנווט בכל מבוך, אבל אלו לא בדיוק מינוטאור, אלו יצורים קסומים. אוקיי, מי יכול לזמן מינוטאור? האם נשתמש בגייט בשביל... ורצינו גם להגיד שאחרי שסיימתם, שסיימת, לא נכנסתם לחדר הזה עם המחתה שמשום מה ריקה ומעליה מנצנצים דברים, ניגשתם לדלת שנראית כאילו, שנראית כזה בצבע טורקי, אוקיי, זה לא צריך כך חזק, איזושהי דלת טורקיז אפרפרה כזאת, שנראית כאילו, שנראית שעשויה מרצף של עצמות, למען האמת, פה גם נעביר את המשחק לפאונדרי, את ה-obvious לפאונדרי, עשויה מריצוף של עצמות, שבמרכז יש גולגולת ענקית שבבירור האף שלה חסר הוא הפתח של המנעול, ואני אוסיף שגם רגנר יכול להבין את זה מהלמידה המבנית שיש ארבעה לא יותר רגנר שיש ארבעה כאלו מוטות שיוצאים מהמרכז, כנראה מאחורי המגולגולת איפשהו, ושכל כיוון שמאלה ימינה למעלה למטה, והם מה שמחזיקים את הדלת. אז לשבור את זה לא יהיה פתרון, צריך לסובב את מה שבפנים. מי שרוצה מוזמן לגלגל, אני חושב שזה יהיה investigation בשביל לפענח את הדבר הזה, או nature למען האמת, גם nature יכול לעבוד. אוקיי. אולי רגנר,
אין בעיה, אין לי בעיה, אני גם מגלגל ביתרון! תקשיב, באמת שהחפץ הזה של המשקף זה אחד החופצים המדהימים. כאילו לוויזארד או לרוג שצריך לחקור דברים. אני צריך להסתכל ולבדוק דברים. investigation ביתרון. השאלה היא, רן, האם רגנה יכול לגלגל אינטליג'נט עם סמית טולס כדי ללמוד על זה גם לדוגמה? או, לבן אמת כן, סמית טולס גם טוב. רגע, אני לא נמצא במקום. תזיז את עצמי. העברת אותנו? כן, אתם במפה. Game paused, game unpaused. זה טוב, שפת... אבל אני לא... אתם יכולים לפתוח את הסיבל קלנדר. אתה במפה. אוקיי, כנראה... אתה לא מחובר. עכשיו אני רואה שאתה מחובר. אוקיי, כן, היה את חול ש... אתם יכולים גם לפתוח את הסיבל קלנדר, כי הוא סופר זמן כשאתם חושבים. אני לא רואה שאפשר לגלגל את סמית, רגע, או אפשר דרך... אם תנסה לגלגל סמית טולס, וזה אמור, לפחות אני עשיתי שזה ישאל באיזה סקיל להשתמש. איפה זה היה כתוב? זה גם בשפה ככה? איך עשית שלגלגל סמית טולס? רגע, אז אני אלך להסתכל, אני צריך להסתכל על הדלת, נכון? באינבנטור שלך, אני אעשה לזרוק את סמית טולס מהאינבנטור. אוקיי, אז אני חוקר את הדלת לנסות להבין מה יש שם. כן, לבן הסמית טולס זה אפילו עוד יותר טוב. רגע, לא, אני צריך להגיד ביתרון. כמו שאני אומר, הדיסי משתנה בעצם למה אתם עושים, וסמית טולס בבירור יהיה הכי קל. רגנר, הצלחה! לא, כרגע אני אגלגל פשוט D20, תזכרו שזה פלוס 4. פלוס 4, אוקיי. לא, אני לא חושב שזה מספיק, אבל אברוס גביר מספיק. אז אברוס יכול להגיד שהמתכת הזאת זה אדמנטיים. והוא יכול גם לראות, באמת, ומסתכל על הדלת, הוא קולט את המבנה של הדבר הזה, באמת, יש המנעול בתוך הגולגולת, צריך, אם יש לך את המפתח המתאים, פשוט סובב את זה, הוא יפתח את הבולטס. והדלת תיפתח פנימה, אבל זה עשוי מאדמנטיים. כמו שהרינדר כבר גילה על בשרו, להרביץ לזה לא יעבוד. כנראה שגם... להרביץ את זה עם השריונות שלנו. כנראה שנזק עשום גם לא יעבוד. נוק עלול לעבוד. ואם תנסו לפרוץ את זה עם כלי פריצה, זה... זה כנראה סיכוי יותר טוב שזה ישבור את הכלים. אני רק רוצה להגיד שאברוס כזה נסתכל על זה. הוא אומר, שיר בואי רגע. כן. שיר כזה עומד ליד כזו, וכזה, תעמדי רגע ליד הדלת? כן, זה אותו מתכת. כן, כן. אני לא יכול לזוז כי זה אומר שאני בתוך קיר. אתה בתוך קיר? לא, אתה לא. אני מקבל את ההודעה כל פעם שאני מנסה לזוז. What the hell? אתה עושה אחד ימינה אולי ואז? אני לכל כיוון, אני גם עם החצים. זה מוזר, גם אני לא מסוגל להזיז את... אתה לא מסוגל להזיז את... לא, זה מוזר. האם הפכת את הטוקן של שיר לקיר במקרה? הוא לא קיר למיטב ידיעתי. התאבנת. בוא ננסה את זה ואת זה. יופי. אני צריך להבין באמת למה אני לא מסוגל להזיז דרך קירות. אתה לא מסוגל? אוקיי, מוזר. כן. יור גאד! אז זה מה שאתם רואים פה? טוב, אז ערן, שאלה. מה עם האדמנטייט פיק שלנו? זה כמו... הייתם זוכרים את הפרק ההוא בסדרה שנות 90 של X-Men? שבו וולברין, אני חושב עם סייקלופס, מגיע לאיזה מתקן ישן של Weapon X, והוא מנסה לפרוץ את הדלת אדמנטיום, עם התפרים שלו. הוא בקושי שורט את זה. אוקיי, אנחנו צריכים... רגע, הדלת קצומה, ערן? יש עדיין דטק מג'יק פייל? כן, כן. לא, היא לא קצומה. אוקיי, היא לא קסומה. יש לי רעיון איך לפתוח אותה. אתה רוצה להשתמש ב-10 דקות? לא. עוד שעה לוקח לך, כמה לוקח לך? One action. אתה רוצה לדחוף לשם חמר שאין לנו ולראות את הצורה ואז להכין מפתח? אני רוצה לכבות את ה-Spirit Guardians. תכבה אותו. לא, מה שאני רוצה לעשות זה את זה. ו... Ragnar will cast
let me tell you. רגע, שנייה, לפני שאתה עושה עם הקסם, בוא נדבר, תגיד איזה קסם לפני שאתה מטיל אותו. פשוט כדי שלא נבזבז משאבים, אנחנו קצת קצרים עליהם. ואם אתה עושה פאבריק, אני חשבתי על אנימייט אובג'קט. אנימייט אובג'קט לדלת. כן. אינטרסטינג. זה יהיה מעניין. Very interesting. אל תשכחו שאינלארג' רדיוס פועל על חפצים, כמו... יש לכם אינלארג' רדיוס מוכן? רגע, תן לי. יש למישהו כאן אינלארג' רדיוס? אני שואל את הסם. יש לי לארג' רדיוס, אני בטוח, כי עזרתי לשיר תקופה עם זה. אני צריך למצוא. תסתכל ברכשים שלך. כן, צריך לראות אם זה מוכן. לא, זה לא מוכן היום. אז לא. טוב, אני עושה את זה. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. איך אני מחווה את הספירט גרדיאנס? לא ניתן לחבות את הספירט גרדיאן. תנסה לנתק את זה לרגנר, אם זה לא... האמונה היא זאת שמשאירה אותם כאן. תנסה לנתק את זה לרגנר, אם זה לא פועל, אתה פשוט תחליף את רגנר ברגנר חדש, כמו שעשית לשיר. אני חושב שזה נשלט על ידי סיקוונסר, ולכן אני צריך להתחיל את זה. זה כנראה גם מה שהפריע לפוג קלאוד. אנחנו לא מדברים על הקסם שאי אפשר לדבר עליו. במיוחד לא כשיש לנו גולגולת מולנו בלי אף, אז אי אפשר גם לדבר עליה. נכון, הקסם הזה שובר, קסם ששובר את העולם. טוב, תתרכזו, למישהו יש רעיונות אחרים? זה עם אנשן דור לצד השני של הדלת? אנשן דור זה יותר זול. כן, אבל זה... זה לא יותר זול, כי היא צריכה להעביר כל פעם משהו אחד. לא, זה כן יותר זול, לא, אבל אנחנו יכולים... פורטבל הול. אפשר די מנשן דור. יותר זול מבחינת המשאבים שלה. אני פשוט מסתכל, יש לי משהו שיכול לעזור. כאילו... די מנשן דור זה רמה 4, ולכן... כאילו, את עדיין עם... את עדיין עם זה, נכון? טונקס. טונקס? לא, אני אצא... לא, זה עבר? אוקיי. רוצים טונקס? אנחנו לא נראה לי צריך. לא, לא צריך. אילן, תוודא את ה... את ה... אני חושב סוסרי פוינט שלך, כי זה נראה לי... לא, זה נראה לי יותר מדי. שבע ושבע? שבע ושבע? כן, זה... אז אני מסתכל... אז אני כנראה מסתכל על משהו לא נכון, אוקיי. אתה מסתכל על ה-HP שלי במקרה? לא, הסתכלתי על ספל סלוטס. לא, זה כדי... כי היה באג עם ספל סלוט, אז עשינו 99 את כולם, כדי למנוע את הבאג. אוקיי. אוקיי. טוב. לא, אין לי קסמים שמתאים. יש לי קסמים יותר קטנים כרגע, ולא זה. רגע, אנחנו רוצים לעשות שורט רסט? או שאנחנו עושים לרוץ ממש. אם זה יעזור לכם, אז... יעזור למישהו, שורטרס? יש כל שורטרס עוזר לשיר. בגדול זה יעזור לי רק בשביל להחזיר HP, כן? כנען. גם ממש קצת. לשיר זה עוזר בכל מקרה, אז. לא. זה לא עזר. כאילו... שלא יש לי משהו, אבל לא, עשיתי כבר את ה... זה בגדול שלוש שעות הדברים שלי. זה שלוש שעות פר דיימנשן דור. בסדר, נו, מה נעשה? אוקיי. רגע, מה שלוש שעות? לא, אבל זה לא הגיוני, זה לא הגיוני, כי אתה... שאם אתה עושה לונג רסט, אתה עושה שמונה שעות. רגע. ואת מצבירה את כל הלחשים שלו. לא, זה לא נכון. אלא, מה קטע עם הדיימנשן דור? סורסורי פוינט. כן, סורסורי, המראה של וורקסוף לסורסורי פוינט, ואז זה, אז... זה שני סורסורי פוינט, זה שני ספלסות רמה ראשונה, כי רמה 2, כלומר היא מקבלת שתי סורסורי פוינט שיכולה להמיר מהם, וזה לוקח 3 שעות כדי ליצור ספלסות רמה 4 בשביל דיימנשן דור. אתה רוצה שנבלה 4 שעות רק בשביל שתפתח את זה? לא, היא לא יכולה לעשות כל כך, היא מודיעה לכם, זה 3 שעות פר דיימנשן דור, אני יכולה עכשיו גם להטיל. אוקיי, שנייה. נשארו שתי הטלות, אז... תסתכל באמת, יש... כל הקסמים שלי של לחדור ולהיכנס למקומות הם כרגע לא... לא הבאתי את זה. ערן, מאיזה חומר הדלת הזאת יעשוי אמרת? אדמנטיין. או, חכו רגע. אתה רוצה לעשות פאבריקייט ונגנוב את האדמנטיין?
כן, זה בדיוק מה שאני חושב. זהו, גם חשבתי, חשבתי שזה מה שאתה הולך לו. חשבתי שאתה הולך להשתמש בזה של האל שלך. כן, זהו, זה גם... מסטאבריק הייתאמת אפילו יותר שימושי. אתה יודע, אתה יודע, אנחנו כמה, קוראים דלת כזאת? וואו. אתה עושה את האמריקאית למטילה עד מנטיינט. כן, אנחנו... גם נכין לשיר תכשיטים. אנחנו נהיים עשירים ברמות עם... אוקיי, חכו, חכו רגע, אני רוצה לראות בדיוק. מה זה? אוי, זה מזכיר לי, זה כאילו החבורת הרפתקנים שתולשת את הדלתות. ישראלים הולכים למלון. כמו ישראלים, לוקחים את הקיור איתנו. זה הבעיה הכי גדולה בדלת מעד מונטייץ. אני אצא לכם רגע לחשוב על זה, אני צריך לעשות משהו מהר. אוקיי, אני מתאים מסתכל על זה, אז תנו לי רגע. יפה, הדלת, תוקחים אותה? אין. אוקיי, תקשיבי. לא, כמה זה שווה, זה דלת שמירה. זה שווה ערך למצוא למישהו, למצוא דלת מיהלום. למה שלא נגנוב את זה? אנחנו לא פורצים כדי לגנוב את מה שבפנים, אנחנו פורצים כדי לגנוב את הדלת. כן. זה יכול לעזור לי. אני רק אומר שיכול להיות, כאילו, אם אנחנו יודעים כאילו משהו אחד על המבוך הזה, שכל כמה קומות יש איזה ביג גאי שמחליט ש... כאילו, האמת שכמעט כל קומה יש ביג גאי שמחליט שזה האזור שלו, fuck everybody else. יכול להיות שמאחורי הדלת הזאת נמצא הבחור הזה. אנחנו בבעיה, אבל... רגע, אנחנו בבעיה. למה? The thing you create can be something that is worth no more than 100 GP. כן, זה ל-Divine Intervention, מה שתתיל Fabricate. Fabricate, לא Divine Intervention. Fabricate, לא Divine Intervention. אני מתכוון, לא Channel Divinity. אתה מתכוון על Artisan Blessing, לא... כן, לא Channel Divinity, אלא Fabricate. Fabricate, הקסם ה... Fabricate requires raw materials. כן, הדלת היא לא raw materials. Adamantite, הדלת היא לא raw materials? לא, היא לא. כן, היא כבר מוצר מוגמר, היא כבר product. raw materials זה עץ. רגע, והקירות מסביב הם קירות רגילים, נכון? Workstone. Workstone. יש לנו Adamantite, בואו נתחיל לפרק את זה מסביב הדלת. זה גמדי, זה... יש לנו שני גמדים, אנחנו רוצים את הדלת. לא רוצים את הדלת, תחשבי איזה יפה זה ייראה שזה יהפוך לזהב ויישב לך בארמון. לא, אני רוצה להתיך את זה ולשלם לרגנר שיכין לי תכשיטים יפים מזה כי הוא טוב ולעבוד עם מתכות. נכון, לא צריך את הכל, אני רוצה גם חלק. בסדר, אז גם לי וגם לך, ואת שאר האדמנטייט נחלק בין כולם. הפאבריקט לא יעבוד כי זה לא רמטיריאל. ערן? תגיד, מה אם... אני כרגע חושב על הארטיסיאן בלסינגס של לקחת את כמו שעשיתי עם הדלת שהייתה במבוך שהוצאנו אותה, אז לעשות את זה. אבל אחד מהדברים שלו זה שאתה יכול ליצור משהו ששווה לו יותר מ-100 GP. אז השאלה היא כמה מהדלת הזאת אני יכול לקחת שהוא יהיה שווה ל-100 GP? צירים, okay. קח את הצירים, בוא, רק את הצירים. בוא ניתן לך השוואה בוא, בשביל זה. הדלת הזאת היא 10 על... היא... למען אותי, היא... היא מעגל... מעגל כלשהו, זה משהו מעגלי, שיושב בתוך... בתוך תושבת, אבל זה 10 feet in diameter, ובעובי לא ידוע. אתה מעריך ש... לפחות כמה סנטימטרים, לא יותר. אוקיי, אני בוחר את זה, אני גמד. כל האמה. ואתה יודע, אתה באמת, אני חושב בתור גמד של פורג', אתה יכול לדעת שמטיל עד אדמנטיים משהו כזה גודל, שווה 1,000 פיסות זהב. אוקיי. רגע, אברי... אבל אם הוא הופך את זה רק מהצירים, כאילו לוקח רק צירים של עד הסלט הזאת, זה לא שווה עד כדי כך הרבה. רגע, שנייה, רגלר ואבריל, כמה עולים קבוצת גמדים קורים שיכולים להביא לפה ושיתחילו לקרות את הדלת בשבילנו? כמה זה? כמה צריך לשלם להם? כמה זמן זה לוקח? זה יהיה הרבה פחות כמובן מהשווי האמיתי של הדלת הזאת, אבל זה עדיין ייקח זמן, גם פעולה של גמדים. אפשר פה להציע להם חלק מזה ואז הם יעבדו מהר יותר, לא? כן, אנחנו מציעים להם... אחוזים. בזה כן, אנחנו שמים על לדעתי 5% מעובי נוף משווי הדלת ואנחנו סופר נדים כאילו, 4-5 גמדים כל אחד מרוויח מזכורת של 100 שנה פה בתור עיקר. ערן, האם הדלת הזאת נראה שיכולה להיכנס לפורטבול הול?
שום סיכוי. לא לפי התיאור, אין שום סיכוי. צריך לפרק אותה. שום סיכוי. רגנר, מה צריך כדי לקנות פה כפשן בשביל זה? זה... כפשן ליד המנטייט. כאילו, יש פה לאבה. זה קצת מדהים אותי כמה אתם מוכנים להשתקע פה ולחשוב איך אנחנו עוקפים את הדבר הזה במקום ללכת להסתובב לך, אוקיי, יש פה מחסום, בוא נראה מה עוד יש פה לפני שאנחנו מנסים לעבור דרכו. ערן, יש פה את השווי לעולם האמיתי לדלת שעשויה מיהלומים. אנחנו רוצים את הדלת. בוא תעקפו, לא, הדלת הזאת שפה יותר. אוקיי, תקשיבו, יש לי רעיון, רעיון הרבה יותר זול והרבה יותר טוב, תקשיבו לי ככה. קודם כל, אני אשתמש בארטיסיאן בלסין שלי בשביל ליצור כבשן. אחר כך, אני אשתמש באנימייט אובג'קט שלי בשביל לשכנע את הדלת, להיכנס ללבה, ונכין ממנה מטילים. הרבה יותר פשוט, יותר מהיר. ארטיסיאן בלסין לא בהכרח יעבוד פה. כי כבשן, אין לי כתוצר משהו, אין לי כתוצר משהו ממש מינימלי, זה יהיה שווה יותר ממהזהב. צריך, אם אתה רוצה תשתמש בפאבריקייט כבר לכבשן. שור. מה זה אומר שהוא משתמש בארבע, קצר עם הארבע וקצר עם הסביש. כן, אבל... אבל כמה זה שווה הדלת הזו? הדלת שווה הרבה חבר'ה, אבל... אוקיי, כל תקומה יש מישהו שהוא הבוט של המקום הזה. אנחנו רוצים לבזבז את המשאבים שלנו כרגע על הדלת שלא זזה. אפשר אחר כך. אחרי שנחסל את הביג גאי של הבחור של המקום הזה. זה מעניין שאתה אומר את זה. זה מעניין שאתה אומר את זה. באמת אתה יכול אפילו קצת לחשוב כמו אברוס של בכל קומה יש כנראה איזשהו ביג בד גאי. זה האובסטקל קורס, זאת אומרת כנראה שפתוח יש פה איזשהו ביג בד שתפקידו לחסל אתכם אם אתם מגיעים כל כך רחוק. איפה אתה חושב שהוא נמצא? מאחורי הדלת הסופר קשתה לפתיחה. טוב, קדימה, אז תעשה את זה ל... אז אנחנו רוצים להשתגר או שתעשה את האובייקט לזה? לא, תראו, אנחנו בכל מקרה כנראה... אולי נגיד האנימייט אובייקט לבוא להילחם איתנו בביגה, ואז אחר כך. זה בדיוק מה שבאתי להגיד, אני הולך להשתמש בזה כדי שהדלת ועוד חפצים יבואו לעזור לנו בקרב. אוקיי. אתה רואה? אנחנו נהפוך את המכשול. ליתרון. לנזק. אוקיי, אתם מוכנים? אני מדבר דלת של ככה. אתה יכול להפוך את הכלי נשק שלי לדברים חיים? יש לי קצת. הנחה והם לא קסומים? הם לא קסומים, כן. הם יכולים נגיד להשליך את עצמם. הביא לי בבקשה את חפצייך. מוציאה הר של דברים, כמות לא סבירה מתוך התיק. אוקיי, מעולה. אז ערן, הדלת הזאת... ערן, הדלת הזאת, כמה היא נחשבת... יש לגו וולדינג ולא ידענו? ערן, הדלת הזאת, כמה גדולה היא נחשבת? מהמובנים של הקסם אנימייט אובג'קט. היא לארג'. אובג'קט סייז, לארג'. אוקיי, אז אחרי שאבריל מוציאה את החפצים שלה... רגע, אני יכול לעשות את זה ולומר לדלת פשוט לעקוב אחרינו למעלה. אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים עם זה, אבל עדיף כבר להשתמש בשביל תתקוף ותעזור לנו בקרב. רגע, על מה אברוס מתרכז? על דיטקט מג'יק. אוקיי, שנייה, אני עדיין קצת שומע אתכם, אבל תחשבו עוד רגע. אוקיי. אנחנו יכולים להיית... למה שדלת לא תילחם? סליחה, אלא גו. יש לי וורהאמר פלוס אחד, נראה לי שזה היה של רגנר והחזרתי לו את זה. כן, זה של רגנר. כן, כן, כבר לא. אם כבר היה שווה שרגנר יקח קצת נשק שלו פלוס אחד יהפוך את הגלייב של אברי לפלוס אחד למידה וצריך נשק אחר עם ריץ'. אז יש גלייב רגיל כרגע, יש 10 ג'אבלינס, יש מול, יש וורהאמר, יש נט, יש אנדאקס, יש וויפ. בואו אדישנל. תקבל לך הכל. יש לי הכל. תקים אותם לתחייה. יש לי צופה של נשק חיים. אל תשכח לעשות חלק מעץ כדי שיכול לפגוע בלאב הצ'יילדס. לאבה צ'יילד? כן, מה עושים? הכל עם ראש מתכת. אני מטיל... לא, ראה, זה לא פלנר אליי. לא פלנר אליי, אני רוצה אנימייט אובג'קט. למה אתה מטיל פלנר אליי? אני לא מטיל פלנר אליי. אנימייט אובג'קט. אוקיי. רמה 6. אוקיי, רמה 6. רמה 6. כן, רמה 6. עכשיו, בגדול,
בוא נסתכל. אמור לתת לי 10 חפצים, אם אני זוכר נכון. If you cast it at higher levels, you can animate 2 additional objects for each slot above 5th. נכון, אז בגדול זה נותן לי 12. אתה קבל 12 כשלארג' נחשב 4. נכון, אז כלומר נשאר לי עוד 8. 8. נכון. יש לה כמויות. מעולה, ועכשיו עם 8, אז אני יכול מדיום נחשב 2, נכון? לעשות הרבה סמול תמיד. תעשה על הנט, הקשו משליחה את עצמה. כן, מידיום זה 2. זהו, אז רגע, האמת, עזבי את החפצים. אני לוקח אבנים, יש כאן מלא אבנים. כל השאר אבנים טייני. יש לשיר אבנים לסלינג שלה אם אין פה. אוקיי. אז 8 טייני סטונס ואבן אחת גדולה, ודלת אחת גדולה. קמים לתחייה. אוקיי. אני שם את האבנים ככה מול הדלת, מסתכל על הדלת, אני לוחש כמה מילים, וכשאני מסיים ומניף את הידיים, יש סמל הרקני באוויר, ופוף, החפצים מתעוררים לחיים, האבנים מתחילות לרחף, והדלת קדה, ונפתחת בפניי. אתה שומע כזה קלינק קלינק קרנק, כשהדלת מנסה לזוז, היא פשוט תקועה במקום. זה דלת, היא יכולה להזיז את עצמה, היא אנימייטד. היא עם בולטים שיוצאים ממנה מחוברים לקירות. אתה צריך ל... טוב, אז שנשתגר לבפנים ונזיז את הבולטים והדלת תגן עליי אם מישהו יהיה שם? אני טוען... טוב, לא, זה לא נהיה גמיש, הדלת לא נהיה גמישה. לא, היא לא. השתחוותה. אתה יכול לומר לדלת לנסות לשבור את מה שתופס את הבולטים? כן. שור! זה מה שאני עושה. Force your way out. גלגל קוף 20 פלוס 2. אוקיי. למה? פלוס 2 רק להתקפה? לא התקפה, זה סטרנט. זה הסטרנט של הדלת. אוקיי. נעשה בלס לדלת! גיידנס, אבל זה ריכוז. מברך את הדלת! זה ריכוז, הוא לא יכול. זה יכול. אתה מבין למה צריך 4 קלריקים? אתה מוזמן... לא, שני קלריקים, שני ברדים. אתה מוזמן להביא קלריקים למשחק הבא? אם עבור אוסמט, אני הולך להביא אבוקיישן. אתה הולך להביא מה? אבוקיישן וויזארד. אוקיי. כן, אז אתה, אנחנו רואים את הזיעה על המצח של רגנר כשהוא מתרכז ולהזיז את הדלת, והדלת כזאת... אבל לא זזה. טוב, יאללה, אברין, אני אשתגר שנינו לצד השני שלה ותנסי להוציא את מה שתופס אותה משם? סבבה. רגע, מישהו נוסף רוצה לבוא בתוך... שאלה, מה שתופס אותה מהצד ההוא, היא לא יכולה לעוף, להעיף את עצמה לצד השני? מה זאת אומרת? אם הדלת נפתחת לכיוון שם, אנחנו כרגע כאן, הדלת מולנו ומאחורינו יש את החדר. אם היא נפתחת לכיוון החדר, אני לא יכול להגיד לה, טוב, תבואי אלינו ותיפתחי מכאן. איך לא הבנת, יש בולטים מאחורי הדלת שתקועים בתוך קירות. לא, אתם רואים אותם, אתם רואים אותם. הם בצד שלנו? כן. אז הוא צריך לצאת לצד השני, יאללה אבריל. בכוח, בוא ננסה להכניס אותם לבפנים. מה זה הבולטים האלה? מה שאתם רואים, אני אתן את הדלת שוב. היא נראית כאילו היא... כאילו עוד נבנתה מעצמות שעשויות מהדמנטן, כי פשוט הרקע שלה הוא פשוט כולו עצמות, עצמות. במרכז יש גולגולת גדולה, כנראה בגודל של טורסו של בן אדם. ממאחוריה יוצאים 4 בולטים לארבעת כיוונים האורתוגונליים ונכנסים תוך קיר. רגע, אבל מה זה אומר מאחוריה? מאחורי הגולגולת, לא מאחורי הדלת. זה נהיה כאילו זה יוצא מאחורי הגולגולת. מאחורי הגולגולת יש בולטים שיוצאים ונתפסים בקירות? כן, אתם רואים אותם יוצאים ממאחורי הגולגולת ונכנסים תוך הקיר. הבולטים האלה הם חלק מהדלת או שהם חלק נפרד? חלק מנעילה. אתה יכול להיות בטוח, זה המנעול. אתה
אני חושב שאתה מסוגל להבין את זה. אז השאלה האם הדלת לא שולטת במנעול של עצמה והיא יכולה להזיז את זה, כי אם זה חלק מהדלת... הדלת היא לא יצור אינטליגנטי שאתה פוקד לו עליו מה לעשות, כשאתה משתמש באנימייט אובג'קטס, זה כאילו אתה עוטף את הדלת בשדה טלקינטי ומניע אותו. אז אני אומר לשדה הטלקינטי הזה שאנמיך את הבולטים או יכניס אותם פנימה. לא, אתה לא יכול לשלוט על המנגנון של הדלת, אתה יכול להזיז את הדלת כחפץ. יאללה, קדימה. שור. בואו שאבריל תנסה לפתוח את זה בכוח ושהדלת תעזור. קדימה. כי הדלת הרבה יותר חזקה ממני. מה אבריל נסה לעשות בדיוק? אבריל, נסה למשוך את זה לבפנים. אמרנו שיש מוצאות שהם נכנסים לקירות משני הצדדים? מארבע הצדדים. ארבע, כאילו. ארבעה בולטים. למעלה, למטה, ימינה, שמאלה? או משהו כזה? כן. שזה באלכסון. פשוט אפשר לדחוף אחד-אחד לתוך המרכז. אוקיי, אז אני מנסה לדחוף אותם. גלגלי כוח בחיסרון. הדלת לא מצליחה לעזור לה? לא. אין לך... באנימט אובג'קט אין לך שליטה כזאת עדינה. אם אני עוזר לה לדחוף, אז זה מבטל את החיסרון? לא. אין לכם מה לאחוז. טוב. שיר עדיין עוזרת עם מייג' הנד למרות שזה לא עוזר. על מה אני לוחצת לחיסרון? אוקיי. קונטרול. חכו רגע. שנייה. ואני רוצה לקרוא לקלו מהצד השני של הדלת. אתה לא צריך לראות איפה? ולקרוא דרכו. לא. רגע. אני אקח את זה. אתה מוזמן לראות, אבל לא צריך לראות. באופן נורא מופיע. As an action while it is temporarily dismissed, you can cause it to reappear in any unoccupied space within 30 feet of you. שאתה יכול לנסות עד שהוא פתאום שם לב שקלו הגיע. יש שם בטח משהו 30 feet ממנו, פנוי. תן לי רגע על זה. דבר ראשון, אם שבע פשוט הידיים של אבריל מחליקות על הבולט, ומה שצריך בכלל לתפוס, זה כמו לנסות... לשלוף עמוד תאורה מהמדרכה כשאפשר להחזיק אותו רק בקצות האצבעות. חבר'ה, היא גלגלה אחד טבעי, מה זה? שתיים. אני לא זוכר שעשינו שינויים לכסף. אני משתמש בזה, אבל כאילו... According to Jeremy Crawford, raw it is possible. Targeting rules do not apply. אוקיי, בוא רגע נחשוב על איך זה קורה. מה אתה עושה בדיוק? אני יכול להעריך את הדלת, אז אני אגיד 10 פיט מהדלת. כאילו, אני רוצה שקלור פשוט יופיע על הרצפה, יסתכל. ואז ממש 6 שניות שהוא מסתכל לפני שאני מעלים אותו כדי שיגיד לי מה יש מאחורי הדלת. אוקיי, בוא נעשה את זה ככה. לא. שוב שאני מנצל את... פאק! אז. מה? אתה... אני אתן לעצמי את אברוס כזה... גולדר עצמי! שנייה, אני אתן לעצמי את אברוס כזה חושב... אוקיי, אנחנו עומדים פה מול הדלת, נסתכל על הרצפה, המשבצות פה של 5 פיט, אני יכול להעריך פחות או יותר, כנראה איך שהמבוך ממשיך, זה 5 פיט תיגמר הדלת, 10 פיט מעבר לזה, כלום מופיע. בשבריר שנייה, מה שאתה קולט זה ממערב, יש מה שנראה כמו ראש של ביהולדר. רק הראש בלי טנטקלס, מאבן. פשוט תלוי בין שרשראות מעל הרצפה וממזרח יש היכל גדול יותר שקלו לא רואה את כולו. כמה פריקינג... 120 ויז'ן יש לו? 120 ובמרכז החדר יש סמל גדול חרוט ברצפה בין 4 עמודים ו... מרחף מעליו מה שנראה גם כמו גולגולת של ביהולדר, וכזאת נראית יחסית אמיתית, עם עין אדומה גדולה
במרכז ועוד עשרה אורבס כאלה אדומים מרחפים סביבו, והדבר הזה מסתכל לכיוון קלוק שהוא קולט אותו, ואני חושב שאם אתה מסתכל, דרך קלוק שאתה עושה את זה, אז אתה יכול לראות שברגע שהגולגולת מסתובבת אליו, העולם מחוויר קצת, מאבד צבע, וכאילו בחילה מתחילה לעלות בבטן שלו, ואתה מחזיר אותו אליך. כן, אוקיי. זה אמור לעבוד. רק ששוב, הוא לא נותן לגרור דרך קירות. אני צריך לברר בגלל. אני מתקרא פשוט. אוקיי. ערן? בנוגע למה שאמרת על אנימייט אובג'קט, אני רוצה רגע לאתגר אותך, כי בגדול הקסם הזה אומר שאפשר גם להגיד לחפץ תשמור על חדר או על מסדרון, כן? עכשיו, אם בסתם חפץ אתה מזיז אותו, אתה לא בהכרח יכול להגיד את זה, זה כן נותן לו איזושהי אינטליגנציה להבין, טוב, אני עושה ככה וככה עם מישהו מגיע. כן, אתה יכול לתת לו פקודה כמו סוג של רדי אקשן. אז אני לא יכול להגיד לו פקודה דלת תיפתחי? לא, אתה יכול להגיד לו, כי הוא... אין לך שליטה כזאת עדינה. אם אתה אומר לו תשמור עליו הסדרון, אז אם אתה לוקח לבנה, היא פשוט תשגר את עצמה על מי שמגן, אם הוא עוין. זה לא שתתחיל לפתוח דלתות. אז ברמה קוראים גם אי אפשר לעשות את זה נגד כספת, להטיל את זה עליה ואז להגיד לה להיפתח, כי אתה רק מזיז אותו בעצם. כן. אוקיי, הבנתי. סבבה, אז בוא נגיד שכרגע אני לא עושה את זה כי לא הבנתי גם את התיאור של הדלת וגם את הקסם וזה רק הולך לדקה. כן, במקום זה אני... רציתי לבדוק מה ה-duration, כן, דקה. אז אני... זהו, אז אני... לכן שאלתי לך כמה פעמים, אני אתן לך לבטל את זה, בסדר. תודה. אוקיי, אז במקום זה אני אנסה פשוט לראות אם אני יכול להבין את המנגנון הזה, אם צריך לסובב את הגולגולת או להזיז משהו כדי להחזיר את הספייקים האלה. כן, אתה יכול להבין את זה. יש איזשהו מנעול בפנים בתוך הגולגולת עצמה, מאחורי הפרצוף שלה, שהמפתח פשוט נכנס פנימה, וכשאתה מסובב אותו, אז הצירים נשלפים פנימה, ואז הדלת יכולה להתפתח. הבנתי. מישהו כאן פרופישנט עם Thieves Tools? האם המפתח הזה שווה פחות מ-100 גולד? לא, זה לא עוזר. לא, אתה צריך מפתח בצורה של זה. דבר ראשון... אתה צריך בדיוק את אותו מפתח. לא, אתה צריך למצוא מפתח בצורה המתאימה. השאלה אם אפשר ללמוד מה הצורה המתאימה. כן, זה גם השאלה, האם אתה יכול לתרוף. אתם יכולים להבין שהמפתח הזה הוא לא מפתח קטן, אפילו לא מפתח צינוק מסיבי, הוא כנראה די רציני, וסביר להניח שהוא גם מאדמנטיין, כי זה... זה הדלת מיד בינתיים, משהו חלש יותר כנראה לא יפתח את זה. טוב, בכל מקרה, מה מצאת שם? אז... אני יכול לגרגל ארקנה? מה אתה שואל? אני רוצה ללמוד על... כאילו, באולדרים אני יודע, אני רוצה, כאילו, השאלה היא, אני מניח שאני יודע, הגיוני לי. השאלה היא פשוט על ה... נפגשת במזכר באולדרים, כנראה שכן. כן. אז על הביהולדר הזה ספציפי, על הסוג ביהולדר הזה ספציפי. איפה עוד נפגשנו בביהולדרים? היה בכמה קומות מעל ביהולדרים זומבים. זה לא אברוס. אתה בטוח שלא היה אברוס? נראה לי שזה לא היה אברוס. אני בטוח שזה היה אברוס. אברוס לא היה מההתחלה? אברוס, נורו. ליאון נרדו היה בהתחלה. לא, זה היה בדרגון הייסט. הוא צריך קצת אחרי זה, אני חושב. לא, לא, הוא היה... אברוס היה רעה. את הזה, אברוס, היה שם. ביהולדר, אני בטוח שאברוס, כי התעסקנו, דברנו על זה והתעסקנו בזה, אני לא בטוח, כאילו, דף טיירנט, לא. אז אני רוצה לגלגל אם אני מבין את הסוג ביהולדר. שנייה, תגלגל רליג'ן. שור. תגיד, אברוס, יש לך בנישמנט מוכן? לא. לא, בנישמנט, אנחנו לא צריכים, כדי להילחם בדבר כזה לא צריך בנישמנט, צריך לשים על... אבריל דארקנס ולומר לה, והיא צריכה לעשות לו גראפל בזמן שכולם תוקפים אותו. אמור, זה, יש לי, האינטליג'נס שלי לא נכון כרגע. האינטליג'נס שלי לא נכון כרגע. רן, אני יכול לגלגל, כי משום מה זה היה מכוון לי ל-17 במקום 19.
כי כאילו זה הוריד לי, הורדתי את הכתר. אז כאילו אתה יכול להוסיף אחד פשוט, זה שבע. זה שבע. לא, זה לא מספיק. אתה ראית גולגולת ברחפת. זה לא היה פליימסקל. לא, אוקיי. אוקיי, גולגולת מעופפת גדולה, עם עין גדולה ומוזרה באמצע, עם עוד כל מיני weird stuff שגם נראים קצת כמו עיניים, אבל הן לא מחוברות אליה. זה נראה כמו איזה מישהו בחור גדול ומפחיד. ושהוא הסתכל עליי, הרגשתי, הוא היה לו רק ראש. וכשהוא הסתכל על כלו, זה הרגיש כאילו הכל נהיה חי. כאילו, קצת הרגיש כמו הבית, אבל לא בקטע טוב. כאילו שירי רצידה שיכולה להבין אותי, אבל כאילו... כן, כן, בגדול זה מרגיש כמו מוות. כן, בדיוק. איך המוות מרגיש, נכון? עכשיו הסתכלת על אבריל ורגנר, נכון? שור. לא. אז הדבר הזה מאוד מקרין מוות, אז... אוקיי, יאללה. אתה למדת על מוות הרבה, רגנר? אני למדתי על החיים, למדתי על יצירה. המוות זה כבר משהו שהוא מעבר לזה, שזה כבר בשליטתם של האלים. אתה רוצה לבקש לגלגל רליג'ן במקרה? לגלגל רליג'ן, תגלגל את הדבר. אוקיי, תגלגל רליג'ן בחיסרון, כי אתה עושה את זה מ-second hand knowledge. אוקיי. רליג'יון. ואני רוצה לומר שכן שיחקנו בהרבה מאוד גולגלות של ביולדרים כדי למצוא את היופי שבעין. אני אולי מזכיר גולגולת של ביולדר? לא, בחיסרון דרך. אני רוצה לשנות את הרקוגנישן מקניק, אבל אני אכנס לזה אחר כך כדי שתוכלו לדעת יותר. אבל מהדבר הזה, לא, זה לא מספיק. אתה לא מכיר את הדבר הזה. זה באמת, הדבר היחידי שזה איכשהו קליק לכם, זה שזה נראה כמו סוג של undead beholder. אבל ראיתם zombie beholder, וזה לא זה. שנטפל בזה, אתם רוצים ללכת להילחם בזה כמו שנלחמים בכל beholder, או שנמשיך אחר כך ונחזור כשיהיו לנו לחשים? אולי עדיף שנחזור שיהיו לנו לחשים, כי אין לנו הרבה בכלל. אוקיי. מה הבאת להגיד, אבריל? אמרתי כן, נמשיך ונחזור אחר כך, אתה לא במצב כל כך טוב כרגע. כן, אולי כדאי שנמשיך לנקות את הקומה הזאת אחר כך. אולי גם נמצא את המפתח על הדרך. אני יכולה להטיל את כל הנחשים שצריך להטיל נגד ביולדרים. גם אני לא במצב טוב כל כך להילחם. אויד... ביולדר? לא, שים להם... אתם מחשבידה ביולדרים, שאויסו. אז... למדתי את זה מרוגנר הזקן בארינה. אתה שם אותו במקום שהוא לא יכול לראות, שמעתי רוגנר, ונושך אותו עד שלא נשאר לו בשר. הוא גם ינשך אותך חזרה, אבל אתה תשרוד, זה בסדר. לרוב הנשיכות, כאילו רגנר יכל לנשוך בצורה מאוד מאוד אכזרית. אבריל, את באה? את יכולה להזיז אותו? אבריל, ככה? אוקיי, אנחנו יודעים מה יש שם. זה נראה, ממה שראיתי נראה לי שיש מעבר למעלה, אני רק מניח את זה שלו. כן, אז שתדעו, כאילו אני לא רואה עוד מעבר למען האמת. כן, לא, אתה רק ראית היכל גדול, לא ראית את כולו. לא, אבל זה אני רואה פה, כאילו יש עוד איזה אזור פה שזה נראה, אולי זה פשוט קיר, ואני מדמיין. פה יש, פה ראית עמוד, אבל למען האמת אני חושב שאם קלו היה כאן, הוא יכול לראות שפה נראה כמו חלק שבו הקיר שבור ונפתח לחלק אחר של הקומה. אוקיי, אז אני אומר להם שראיתי שם אזור שנראה כמו קיר שבור שמפשיר לחלק אחר של הקומה. אתה מזכיר את הביהולדר באבן? כן, אני מזכיר את הביולדר מאבן. זה משעשע, ביולדר הפך ביולדר לאבן. זה מעניין. אנחנו הולכים אוקיי. רגע. כן, אמרנו... אנחנו שומעים משהו בביקורת?
בביקורות, האנשים שמדברים. הפליי ביי פליי? אולי פחות כשאתם עוזבים את הדלת, אז אני כזה וואפ וואפ, הם מבטרים על הדלת. אנחנו נחזור לשם. לטוטן האויב ה... אוקיי, אני ממש חיכיתי שאלה תסיים אז את הדמות שלה. אז בואו נסתכל על הדברים המעניינים. אם אתם רוצים, בואו נכניס את כולכם פנימה כדי שתראו את זה. המסדרון, נכנסים למסדרון הזה, הוא ממשיך צפונה. ומה שנראה כמו בור באורך של 20 פיט, קשה לכם להעריך את העומק שלו מכאן, אבל יש מעליו רונה ורודה, סגולה כזאת זוהרת, קצת פועמת בצורה חלושה, ושני הגמדים מזהים את זה מיד. It's the dwarven symbol for death. מה זה, איזה יפה. זה הרונה הגמדית שאומרת מוות. לא, שיר אומרת זה לאבריל ורגנר, מה זה, איזה יפה. It's the dwarven symbol of death. זה בסדר, אני טובה עם מוות, אני יכולה לעבור. אבריל, תזרקי אותי. מה? רגע, שנייה, בוא רגע, נדבר על זה. מה המרחק שלי? אני 35, אני מתקדם. אתה יכול גם בכיף דרך יותר קל לעשות זה במקום להחליף כלים, זה פשוט לגרור את הדמות שלך ואז להחזיר אותה למקום. אוקיי, אז אני אגיע 30 פיט משם ואסתכל מה הדיטקט מג'יק שלי. מה הדיטקט מג'יק שלך אומר? אוקיי, זאת שאלה מצוינת. בוא נעצור רגע. נקרומנסי. זה קל אופדף. שחר נהיה לי מקוטע. אין שחר. כן, זה יורד לי קצת הפריים רייט. זה יותר מירידת פריים רייט, שחר נהיה בלוב. שחר נהיה מה? שחר נהיה בלוב. שחר נהיה בלוב. זה כבר לא, זה כבר לא קשור אליי, זה קשור לדיסקורד. עכשיו אתה נראה נורמלי. אני חושב שאתה קולט, כן, אתה קולט אינצ'נטמנט. ועוד משהו. משהו אפל. כולם רואים את שחר רגיל? כולם רואים מה? שחר רגיל? כן. כן, פחות או כן. אוקיי, אני רואה בלוב ירוק מוזר. יש, לא, יש עוד משהו, שנייה. זה יהיה... איזה זה יהיה? זה לא נקרומנסר, אני מפתיע. טוב, בכל נקרה. אברי, תני את המלטה. דיוויניישן, כן, דיוויניישן. דיוויניישן זה נכון, כן. אני בסדר עם מוות, אני הולכת לבדוק מה זה. תודה, אברי, על המלטה. אני לא, אין לי כוח סמכות לפליי ואז לבטא לרן. אני הולך. אני אגיד לכם אם יש בעיה, אני אפה מעל זה. ושיר אפה ומנסה לנחוץ פה. לא תגיד איך זה מצליח. אוקיי. דבר ראשון, כששירק מגיעה מעל הבור הזה, יכולה לראות למטה. בוא רגע נעצור את זה כדי שתוכל לחשוב על מה שאתה רוצה לעשות. כשאתה מגיע לפה, מסתכל למטה, יש סרקופג, שנראה כאילו הוא... עשוי מחתיכה אחת של אלבסטר. הוא בדיוק בגודל בשביל להכין, להכיל בן אדם ממוצע. איבדנו את אלון הרגע, אוקיי. על המכסה שלו יש תבליט של עטלף פורס כנפיים. כן, והרונה מרחפת מעל העומק של הדבר הזה הוא 40 פיט, והרונה מרחפת פחות או יותר בגובה המסדרון. הקירות חלקים לגמרי, ויש עליהם כתמי דם במקומות אקראיים. ועכשיו אני אשאל עם מה שיר עושה. תראה, אני לא חושב שאנחנו רוצים לעבור. אנחנו צריכים לעבור. בוא נראה איזה מלכודת יש. שיר קפה טיפה יותר גבוה וממשיכה. מה הגובה שהתקרה פה אמרנו? סופית. 20? 10. עשר, אז חמש. אני מניח לעוד חמש. אף הדרך. זה זמן לעצור אותי. ברגע ששיר עוברת את ה...
עובר ככה מעל, מעל הבור, ורואים ככה שהיא ככה מרחפת לה בדיוק מעל הרונה, אנחנו רואים את זה ככה במקורת מבט שלה, היא מסתכלת על הרונה, ו... ברגע שהיא עוברת, אנחנו רואים ככה עוברת את הרונה, מסתכלת לאחור, ואז הרונה נעלמת. נו, ראיתם? זה מה שקורה כששולחים מישהי שמשרת את הלה של מוות להתעדכן במוות, הכל טוב. את נוחתת פה ואומרת, אבריל, תקראי לה מטאטה שלה. זה עובד ככה? אני לא ידעתי שזה קורה. כן, אתה קורא לה מטאטה שלך והוא מגיע אליך, יש לו איזה, יש לו מרחק ספציפי, כאילו יש, הוא זז. עד מייל בערך, אפשר לקרוא לו חזרה, משהו כזה. וואו. טוב, אז... שורקת לו. בואו, אתם באים? ניתן עכשיו לאברוס? שור, אני אעלה על המטטה שלי. דרך אגב, נראה שמישהו שם מאוד אוהב עטלפים ודם. אברוס נוחת ליד שיר, ואני חושב שברגע הזה הוא קולט שהיא לא נראית אותו הדבר. משהו השתנה, ואז הוא מתמקד. הרונה נמצאת לה על הלחי השמאלית. יש לך רונה על הלחי השמאלית. ואז... אהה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 
מכסה את הרצפה של הבור באבק לבן, ואז אתם רואים בפנים יש משהו שנראה כמו גמד. הוא שוכב ככה על הגב, מחזיק את הידיים שלו ככה, ויש על החזה שלו, הוא מחזיק מה שנראה כמו פטיש גדול ומאוד מרשים, ואז הוא פוקח את העיניים. אתה משבט מלר, יש לנו פה את המלכה, את המלכה הנוכחית. איך נשארת חי כל כך הרבה זמן? רגע, כזה. לא, אני רוצה שתפעיל לי, כן, אינקאונטר. שיר לא נלחמה בהרפתים, אני לא ממוסה. אני לא רואה את ה... אמרו, את ניצא להתרחק. אני לא רואה אינקאונטר פעיל, מה? יש אינקאונטר... סליחה, שכחתי לכלול אתכם בזה. אתה כנס לפה, ואתה כנס לפה, וגם אבריל. יש אינקאונטר, רק אנחנו לא בתוכו. כן. מעולה. הכי טוב. אבריל, רגנר, מצאתי פה גמד. אמרתי שאבריל היא המלכה שבט מלר, אני לא יודעת אם הוא מבין אותי. הוא לא נראה כמו דראוגר, נכון ערן? הוא חיוור מדי בשביל הדעת, אני חושב. היא שואלת אותו, היא מצויקת באנדרקומן, אתה לא דרוגר במקרה, נכון? כי חברים שלי ירצו להרוג אותך אם כן. הוא, אני חושב שמה שאת מקבלת ממנו זה שהוא מסתובב לכיוונך, וכל מה שהוא עושה זה... ורואים את הניבים הבולטים שלו. מיקרוגל! אתה יכול פשוט לסתום את הכניסה. כן, אבל הוא פועל ראשון. בסדר. הכל טוב. כן, אז דבר ראשון שהוא יעשה זה... יגיד, אני נכנע. הוא פשוט... הדמולתי אתה. כן. הוא פשוט רץ על הקירות ומגיע עד לשיר, והוא יעשה one unarmed strike, דבר ראשון, ויחתים. אז יעשה unarmed strike. למה זה disadvantage באמת? אני לא יודע, אני שואל אותך. התוצאה השנייה אותו הדבר. אני באמת לא מבין למה זה עדיין עושה את זה. אז אתה צריך לבדוק את המודולים שלך. כן. כן. אז שילד מיסז. כמה זה מוסיף לשילד? 26, אוקיי. עכשיו אני פגוע בשיר. ועוד אחד. מחתי. אז אתם רואים אותו, הוא רץ ככה והוא מנסה לשרוט את שיר, ופעם אחת שהוא כמעט מגיע, המגן הכחול פרץ והוא צריכה
מנסה לשרוד את זה ולא מצליח. עומר מגן כחול, אבל זה הצל שלה בועט לו ביד. כן, סליחה. עכשיו תורה ורס. לא. היי! מה קורה? נשמע. אנחנו לא רוצים לדבר איתו לפני? לא. סיימנו לדבר ברגע שהוא ניסה לפגוע בך. טוב, אברוס יעשה רדי אקשן לוול אוף אורס. בסוף ה... אז בסוף התור של אברוס. רגע, לפני שאתה מצהיר. אתה גם רוקד? כן, אני ארקוד. כי זה נראה מדר פאקר רציני. אברוס ייכנס לפעולה. אוקיי, זהו. כן, אז גם חשוב לציין, הוא מנסה לשרוט עם היד, אבל הוא מחזיק את הפטיש ביד השנייה. ובסוף התור של אברוס, it will do a move. והוא... איזה מוב הוא עושה? הוא עושה לנו הדספין? בתנועה שאתם בקושי מסוגלים לתפוס, הוא פשוט מדלג מעל אברוס ונעמד מאחוריכם. אוקיי. אוקיי. וואה, אני יכולה להכין דודג'? אין דבר כזה, אין טעם להכין דודג'. אם את רוצה ליהנות מזה, פשוט תגידי, אני דודג', וזהו, תעשי את זה עכשיו. להכין דודג' ומזבז גם את הריאקשן ואת האקשן כדי לעשות דודג', בזמן שדודג' משתמש רק באקשן. איפה האפקט שלי? אני לא עושה את הדבר הזה, אני בורחת ממנו מתקרב עליי. אוקיי. You're dodging? דודג'ינג. רגע. אז אם זה undead, רגנר יכול לעשות turn undead גם, לא? כן, אבל אני... רגנר מכין קאונטר ספל. אתה מכין קאונטר ספל? גם לא מכין קאונטר ספל. You can't do it, it's only a reaction. כן, אי אפשר להכין קאונטר ספל. אמת. טוב, אז... קאונטר ספל זה השומע ואתה לא שבת. כן, אז בואו אני רק רוצה לבדל משהו אחד. שור. אני... רגע, בואו נראה רק מה הטווח של זה. Turn undead. מה שאתה בודק, שיר שפיר לטלפאטית. מי שיודע אם הוא יודע להפיל לחשים? אוקיי, רגע נתקדם את המובמנט שלו. זה 25. עכשיו אני מאמין שאני 30 פיט ממנו. האמת אולי לא, אולי הוא... רגע, לא זה. זה. הוא 40 פיט ממך בדיוק. 40, כן, הוא רחוק. הוא הלך ממש ממש רחוק. אוקיי. אז מה שאני אעשה... פשוט אזרוק עליו... את זה. רגע. אוקיי. זה. גיידינג בולט, מחתי אותו. יפ, וזה החתי. וזהו. בסוף תור רגנר, אתם רואים, הוא ככה מחליף יד לפטיש, מצביע על שיר, ופשוט משליך עליה את הפטיש. אוקיי, אולי זה היה מיותר לרקוד, אם הוא מתמקד רק עלייך. אוו, דרובן פרוור, זה היה מדהים. כן, אז הוא ככה, למה הוא עושה את זה בחיסרון? טוב, זה היה גרוע ביותר. אז הוא ככה משליך את זה על שיר, אתם רואים את הפטיש בי-ליין לכיוון של שיר, נעצר רק מטר מהפרצוף שלה, ו... נעצר באוויר, תקוע במגן, ואז חוזר ליד של הגמד. אבריל, מצאנו לך אחלה נשק! אני רוצה את זה. שיר אומרת, כן, זה היה רעיון טוב לעשות את זה. לבחור מיקרוגל, ושיר ממירה סורסרי פוינט לספל פוינט. עשיתי 6, שזה 11.
ופשוט מטילה עליו לחש מאוד מאוד נחמד. להתעלם בינתיים פלוס 40? מה? השתנה? למה פלוס 40? איפה הבאת את ה-40 האלה? טוב, בכל מקרה זה בתחילת תור, זה בתחילת תור פועל. אז בוא נוריד את כל הטארגט רגע משחק. תודה. נהדר, ומי עשה את זה? בוא לפורס. אוקיי. רגע, הרדיאנס פורש רק בתחילת תורון, הבנתי, אוקיי. אני פשוט שמה את זה עליו. וזה עולה 6. ואיפה מגיע וול אוף פורס? וול אוף פורס כבועה מסביבו. בועה של ציר של 10 פיט. בוא נקווה שהוא לא יכול להשתגר. דורמור ספיר with a radius of up to 10 feet, אז אתה יכול לבחור כמה אתה רוצה שזה. יכול ממש לתקוע אותו בחמש על חמש, כאילו. ממש סביבו, צמוד. כן, אתה יכול. לא, אני כאילו אקציע אותו בכאילו... יש טעם לתת לו מרחב? לא. לא במיוחד. לא נראה לי רלוונטי. בועה של חמש פיט. זה לא נראה לנו כאילו יכול להטיל לחשים, נכון? לא יודע. אני יודע. לא ידוע. יאללה. שאין אסכם משהו. אוקיי, אז יש בועת וול אוף פורס מסביבו. אוקיי. וואלה. כן. אני צריך לבדוק למה הסיק אינגרדיאנס עושה נזק כאילו הוא משהו אחר. אין לו שום דבר בדיטייל שאמור לעשות. תצייר לי איפה אתה רוצה שהוול אוף פורס יהיה. אוקיי. אתה רוצה לעשות לשים את ה-F, לשים area of effect? או תצייר טמפלייט. רגע, זה עיגול. כזה נגיד. אוקיי. כאילו... כזה עליו. אילו, אם אתה רוצה לעשות את זה 10-10 ולחסום את המסדרון זה גם יכול להיות רעיון טוב, אבל אנחנו לא יודעים. אני זהו, אני לא בטוח, כאילו, רק אני לא בטוח. אתה יודע מה, אני אדאוג שפשוט שום דבר לא יעבור בבית. כאילו, עיגול של 10 רדיו, קוטר. אלון, לך לטמפלייט, תעשה טמפלייט של אריה אפקט עיגול וזהו. למה עיגול? שעשו מרובע או כאילו? לא, זה צריך להיות עיגול. בסדר, זה... זה מספיק מובן. כן, זה מספיק מובן. ואברוס, קח את המטה, יעלה עליו. בגדול, שחר, אם זה לא ספירה וזה לא חוסם לגמרי, הסיק אינגרדיאנס יצא מזה. וילך בדיוק 25 פיט אחורה. כן, סיק אינגרדיאנס לא נעצר על ידי הדבר הזה. הוא לא נעצר בכלל? אוקיי, כן. עד כמה שאני רואה זה. אוקיי, סבבה. איך אתה זז אחורה אברוס? זה לא תורך. ספרד זה ראונד קורנרס, הוול אוף פורס הוא שקוף. כן, אבל אם אתה על מטאטה, השאלה היא האם שיר יכול להיות על המטאטה שלך ולהזיז את שנינו למטה, כי זה תורך. אברוס... כאילו היה על מטה תהגיעה, הסתכל אז ככה אז כאילו יש עלייך משהו אז התחלנו את הקרב. אז ערן, אז שיר יכולה פשוט לעלות על המטה של אברוס ולעוף לאחור איתו? כן, I guess. רגע, לא, אברוס בשלדה שלו. אברוס על המטה שלו יושב ואף הוא כרגע שולט שלו. כן, היא לא יכולה לקחת לו שליטה? לקחת את זה, היא לא יכולה לקחת שליטה? זה נראה לי כמו ניסיון להרבה הרבה דברים ביחד. היא יכולה, או, היא בטוחה יכולה או לקחת לו את זה וללכת משם ולהשאיר אותו או לעלות על המטאטה ולחכות לתורו שהוא יישם. טוב, היא תעלה על המטאטה שלך. מה לעלות על המטאטה? כן, היא תעלה על המטאטה שלך. חצי מהדרך?
זה אוכל לעשות. בסדר, היא תעלה על המטטה של אברוס. הכל טוב. אוקיי. אין טעם. קונסייב? איך עוד כל פעם לפניי? קונסייב? אני חושב שמה שקורה פה זה שביטלתי את אחד המודולים, שתכלס כל מה ששמרתי אותו כדי לעשות, זה לעשות הרירול אינישיטיב. אז זה לא עושה. אז הוא כבר לא עושה. קונסייב. קונסייב. יש לו משהו מיוחד עם קונסייב נגד הדבר הזה? זה ראיתי דמג, אני לא יודע. אני חושב שלא, אז בואו נעשה קונסייב רגיל. 10. 10, לא עובר 17. בזמן שאני עוצר אקשן חדש, כי משום הלחש דפוק בחישוב נזק, אז אני עושה את הנזק ככה, שזה 18. Legendary Resistance. אוקיי, לא רלוונטי. יפה, אז יש לי זמן ליצור אקשן חדש. אז בתחילת הרואה הוא ככה ניגש לפה, לקיר כזה ככה טנג טנג, הוא ככה מסתכל על שיר ועל אברוס, ואתם רואים חיוך שנראה כאילו הוא לא אמור לחייך, זה לא אמור להיות כזה מצב טוב, ואז הוא הופך לערפל ועובר בחריצים שברצפה. הריצים ברצפה זה ספירה מסביבו, ערן, זה העניין. זה דום, זה לא יכול לעבור דרך... לא, זה ספירה! אמרנו ספיר! אם אתה אומר שספיר לא יכול להיות ספיר כי יש רצפה, אז יקיף רק אותו בקובייה של 5 על 5 על פיט. אז הוא יכול לגלגל דקסטריטי סייב כדי להיות בפנים או בחוץ, לא? זה לא כזה עובד? לא, זה רק אם הוא על הקיר הוא יכול לגלגל דקסטריטי, רק אם הקיר חותך אותו. זה הסיבה לו, מיקרו כל כך יפה. כדי לצאת משם אתה צריך מיסטי סטפ. זה מה שצריך כדי לצאת, מיסטי סטפ. יש לו טלפורטציה, הוא חי, אין לו בטלפורטציה, הוא מת. אני לא חושב... אוקיי, אם אתה רוצה ספירה שכוללת רק אותו, זה אומר שזה צריך לעבור דרך הרגליים שלו, וזה... דרך הרגליים, ומה, אתה רוצה לומר, זה לא יכול לעבור דרך הרצפה? זה לא יכול לצמוד לרצפה? לא, זה לא יכול לעבור דרך הרצפה, וזה יכול לעמוד על משטח קיים, אבל פה יש חריצים ברצפה. אז רגע, אז אתה רוצה לתת לו הצלה, זה מה שאני מבין, כן? של דקסטריטי? אני רוצה שהוא יעבור דרך החריצים ברצפה עם מיסט פורם. אילו... זה שובר פה את הלחש. הוא יכול להיות free floating או resting on a solid surface. לא יכולתם פשוט להטיל את זה בתור קובייה שהיא סגורה גם מהגג וגם מלמטה? הספיר אמור להיות סגור גם מלמטה, בגלל זה טענו את זה כתור ספיר. לא, אבל אני שואל אותך עכשיו, בוא נעזוב רגע את הספיר. אם אתה ניסית להטיל את זה בתור ריבוע, האם אתה יכול להטיל את זה בתור קובייה אטומה? כן, זה תהיה קובייה של 10 על 10, כמה קירות רידנדנט בצדדים. סבבה. אבל זה יכיל אותו. כן. אז אתה יודע מה? בסדר? בסדר? אוקיי. כי אם אתם רוצים לדון על זה אחרי המספר... אם אתה אומר שזה בלתי אפשרי, אנחנו צריכים להתחיל את הקרב מחדש. לא, חכה רגע. או שפשוט נעשו את הקובייה הזאת, כמו שאמרתי וזהו. בסדר, לא, קובייה זה לא בעניין של קובייה או ספירה. הוא מסתכל על אברוס. והוא יעשה את זה. למה השיר זה לא שם קונסנטריישן? את זה. שם. סייב איז ריקוויירד. אבל ספאר. הוא ככה... רגע, אני אלף. אדוונטג'. אדוונטג'. Now I remember. שיט. אז הוא ניגש ככה, הוא ניגש לסקל שיר ואז ניגש לאברוס ואתה רואה אותו ככה, העיניים שלו מנצנצות בסגול וגם העיניים של אברוס ככה מתנצנות בסגול ואברוס פתאום קולט שהוא דווקא חבר נחמד והוא מכיר אותו כבר הרבה זמן ודווקא רוצה להגן עליו, לא לפגוע בו. אוקיי. Wall of Force the concentration? כן. השאלה היא גם כמה... מה האפקט של שער? זה רק חבר? אברוס לא מסוגל לפגוע בו? או charm פשוט? Target is charmed. The charm target regards as a trusted friend to be hidden and protected. Not under complete control, אבל will take actions in the most favorable way. ואני חושב שהוא באמת ככה מסתכל עליו.
לא נעים לי כאן, והוא מדבר בקומן. לא נעים לי כאן, אולי תשחרר אותי? בטח! שור! תמיד יש פתרון שנשאר בכללים. תוריד את זה. הרדיאנט עדיין קיים ומציק לו, אבל זה כן. בשום מה זה לא שם לי את האפקט של קונסנטרייטינג? אני צריך לגלגל קונסנטרייטינג. אז שים קונסנטרייטינג. פשוט זה אני לא מצאתי איפה, אני מוסיף אותו. אוקיי. אני עכשיו הבנתי למה אברוס הוא דווקא המטרה הכי טובה, אבל כן, אברוס הוא המטרה הכי טובה. להפיל קונסנטריישן זה מה שאתה עושה ככה, מה אתה עושה בתור שלך? אוקיי, אני קודם כל להשתגר מחוץ לדבר הזה, אני עדיין בתוך ה... נראה לי, לא? אתה בתוך האפקט, כן, אתה צריך לעשות קונסנטריישן, צ'ק. קונסנטריישן סייב, נכשלתי. כמה זה רע? גלגל נזק. גם כזה. בסדר, זה לא כזה קריטי, ברגע שהיא תוריד את זה. כן. למה נזק? הנזק של הרדיאנס? של הסקנדרי רדיאנס? נכשלת. כן. 17. ועדיין לוקח אותנו לאחור? כן. אתה מטלטרט או שאתה שט? אני לוקח את שיר איתי אחורה, הוא חובר, אני לא חושב שהוא יתקוף. אז אתה משתמש במטה, אתה לא משתגר. כן. אוקיי, כמה המטה יכול לזוז? כמה אתה רוצה לזוז? 50. אני רוצה לזוז לצד שני, כאילו. אז עם שיר אני אזוז 25 כדי שאני אהיה פשוט פה, ליד רגנר. ואני אגיד לו פשוט צא משם, אחרת אתה תיפגע, לא יודעת ש... כאילו... He's a friend. We shouldn't attack him, we should talk. לא יודע למה תקפנו מלכתחילה. זהו, או שיש לך אקשן? זהו... כן, זהו, מה אני אעשה? זה אני אוריד לעצמי 17, כי לא הורדתי. כן. אאוץ'. וזהו. אם נכשלת אז אתה גם מקבל כן, תוריד את הקונסנטרציה. את הנזק? לא מתרכז על כלום. אז אני לא יודע. ראיתי את הלחש. לא יודע למה. אבריל. אוקיי, אבריל. אבריל, בואי נזרקי עליו משהו. רציתם ללכת? לא, קיר. שמישהו ינסה לתקן גם את המוח של אברוס. מה שתתקן, הוא חבר, חבר'ה. זה... אם אני ארביץ לו זה יעזור? הספינה הזאת כבר הפליגה. אני לא יודעת אם להרביץ לו יעזור. עוד שנייה אני עושה עליך מיקור. אתם יודעים מה? גם בסוף תורו של אברוס הוא יזוז לכאן. או, איזה כיף! כמה נחמד מצידו. או, קרוב. רוצה להחליף איתי מקום? אני לא... אברוס לא יתנגד. אוקיי. אז אני אחליף איתך מקום. טוב, בוא ננסה להיכנס עם כל מה שיש לי. כבר אין דודג'ינג. כבר אין דודג'. יש לי חושב שאתה יכול לסמן את עצמך ברק לסטאק אם את רוצה במקום... ללחוץ על אלט. תלבטת, להדליק את החרב, להיכנס... להדליק את החרב, עכשיו רייג'. רייג'? אוקיי. רייג', לא יודע. מוציא החרב, נכנס את רייג', תוקפת ברקלס. כמו שיש לי. בוא נראה אם זה יעזור. אוקיי. אז אני צריכה להוסיף את כל הרייג' והרקלס. אמרנו באפקט. לא באפקט. איפה זה בקום? איך אני
אני מוסיפה את כל הרייג' והרקלס. יש לך את היד בצד שמאל של ה-Add Convenient Effect, שתכתבי רייג'. כן, אני פשוט מחזיק את זה פתוח, כדי שיהיה לי את זה ממש יותר זמין. למשל רייג'. יש חיפוש לרייג' וחיפוש לרקלס. רקלס. ואמור להופיע גם לכם עכשיו, כשאתם בוחרים טוקן שלכם, אז בצד ימין צריך להיות פאנל עם כל האפקטים הפעילים. או, מגניב. שאתם יכולים לחבות, להדליק, להזיז. אוקיי. סבבה. נמצא את החרב. הוא לא חידש את ה... לג'נדרי ריאקשנס? למה לא מחדש את לג'נדרי ריאקשנס מתחילת תורו? אנחנו לא יודעים, יש לו ריאקשנס. ריאקשן, לא, נראה לי שלא. רק אני אבדה. לא, hits for 14 damage. אוקיי, אז בוא נעשה את זה שוב. 19 לא. לא פגע. סבבה. He's too fast. ועכשיו אני יכולה להחליף חזרה מקומות עם אברוס? כן, אבל את תחטפי את הקו הפוטנטי. מחליפה עם שיר פשוט. אוקיי, מחליפה עם שיר. שיר צריכה להיות שם כדי לדחוף אותו בצורה יעילה. בסוף התור של שיר, he will try a grab. Select target. One unarmed strike. Misses. לא יודע למה זה עדיין דיסאדוונטג' בשבילך. אני לא מבין את זה, זה עדיין הדבר הזה. אוקיי. אני בטוח שטיפלתי בזה. רן, אפשר? ריינר יכול לזרוק רליג'ן לדעת מה הוא יודע על היצור הזה? כן. כן, יאללה, תעשה את זה. קול. חבר'ה, תגיד לי שאת מלכה של שבט מלאר. לא, לא יודע עליו כלום. תשע. לא, תשע זה לא מספיק. אוקיי, בסדר, אז who will spiritual weapon? תשע זה מספיק לך בשביל לדעת ש... איך שדבר זה מתנהג כרגע? looks like a vampire. אוקיי, אבל הוא לא חזק, אבל אני יודע שהוא לא חזק כמו הרפד, לא? שלא. מה זאת אומרת? אנחנו לא ראינו את שום משהו לכוח שלו. לא יודע, הייתי מצפה שהרפד יהיה הרבה יותר מפחיד ויעשה הרבה יותר נזק. הוא פספס, אתה לא יודע כמה נזק הוא עושה. אתה לא יודע כמה נזק הוא עושה. ראית שהוא עושה לג'נדרי אקשן? אוקיי, שור. דאם. אוקיי. זה מושג למה אתה מניח שהוא לא רציני. לא יודע, הוא נראה בינתיים די פספוס שמפספס את דברים. זה כי יש לנו איסי בשמיים. כן. אני עדיין מזלזל בו, ואתה לא תמנע ממני לזלזל בו. ואתה מבין למה... זה הסיבה ש... רגע, זה היה... ריינר מזלזל באברוס. כאילו מבין את הגאונות. רגע, זרקתי לא טוב. שנייה, אני צריך לזרוק את ה... רגע, פייל דיסאדוונטג'. כן. עדיין יש לו דיסאדוונטג'. למה הוא עושה את זה בדיסאדוונטג' לכל הרוחות? אני מנסה להבין את זה. תזרק את הדיסאדוונטג' על הכל. כאילו שבכיף שעם דיסאדוונטג' על הכל, אנחנו לא יודעים למה. לא, לא. למה לא? אני בסדר עם זה, ערן. prompt save rolls automatic. display blah blah blah, this is off, concentration. שחר, אין לך protection for good and evil? מוכן כאילו היום? איזה פרוטקט גוד אנד איביל? פרוטקשן פרום גוד אנד איביל כדי להפעיל את אברוס. שנייה אני אנסה משהו. לא, זה עדיין בדיסאדוונטג'.
protected from good and evil. יום שני, אם אנחנו הולכים לנוח מתישהו בקרוב, נכין את זה למחר. אנחנו... ככה או ככה זה יעזור נגד בי, נגד... במקומות שאנחנו מגיעים, אנחנו בלי צריכים protection from good and evil. Looks like I had some sticky key situation. אוקיי, נקרא. אוקיי, רק נרסיים? אתה רוצה להכניס מקומות עם אבריל? לא, בשביל מה? כאילו, אני יכול, אבל... אתה הגנתי! אתה הגנתי! כי אם אביה לו חיסרון לתקוף אותנו, ואז אתה... אני אזכיר לכם את התנאים של אבריל. אתה לא תרוץ לפניי ותגן עליי. זה היו התנאים שלה, בעצם זה שהוא נהיה יועץ שלה. המצב השתנה מאז שקיבלתי פיטים מגניבים שיכולים לעזור לך בקרב. אז את צריכה להזכן את רגנר על זה, אין פליי. בסדר, לדבר זה פרי אקשן. זאת אומרת, יכולה לומר לו, רגנר, סוויץ'. מה אתה עושה למה אתה לא מחליט? בסוף תור רגנר הוא שוב ינסה לתפוס את שיר. יחדי ממש רע, מה זה הגלגולים האלו? הוא תקף גם ב-disadvantage את שיר. לא, זה לא ה-disadvantage. שכן אמור להיות אבל. זה הפעם זה היה רגיל. לא, הוא צריך לעשות עכשיו ב-disadvantage בגלל... כי שיר. לא, כי spiritual guardian, איך קוראים לזה, כי היא תקפה אותו. ברברי טוב, כי ברברי חד. כן. אוקיי. בכל מקרה זה הכרחתי, אבל אתם רואים את הרוחות שמסתובבות סביב אבריל. למען האמת יש... שנייה. יש אחד שהוא קצת ציפלון וכזה, נסה להרפת כזה כזה. יש אחד שהוא קצת שמנמן יותר והוא מנסה ככה להיכנס בו, כל מיני כאלו, אבל נראה שלא משנה מה, הוא פשוט ככה מנפנף אותם הצידה ומנסה להתרכז בשיר. אבריל, תגידי להם, תגידי לו שאת מלכה של שבט מלר, אולי הוא יבין משהו. זימנתי אותם כדי לעשות רושם, זה לא מזיז לו. תגידי לו, שידע. בזמן ששיר פשוט מדברת עם אבריל ומצביעה על ה... אתה יודע מה? האם לשיר זה נראה כמו על מת? כן. כן, יופי. והוא אינטליגנטי. זה נראה, בינתיים. יופי, סבבה. הוא מדבר... He need to be destroyed. Usability. Expert curse. נשים לו משהו שנדע שנסמן אותו, ואני שנייה אבדה שאקשן בנוי נכון. Details. Explains curse, כן. זה לא... זה, ואני צריך לעשות את המתקפה הרגילה, לא את הוורסטייל. אוקיי, סבבה. ביי. ראשון. בבקשה, עוף לאחור. פורס, כן. עוף לאחור הסופית. שני. גם פוגע. שלישי. גם פוגע. מלכת המוות הטובה והנפלאה אמרה שאסור לכם להתקיים, אתה חכם מדי. שהוא חכם מדי? כן, אברוס, תעזוב את המטטה שלך. אברוס משחרר את המטטה שלו? כן, בטח. יופי. שיר זזה 5 פיט לפה, כי היא לא רוצה שהוא יעמוד במקום הבטוח. זה מאוד פשוט. על המטטה. אז אני אסיף לה פליי. וסיימתי את תורי, אני פשוט אוסיף לפליי אחרי תורי. בתחילת תורו, אני רוצה שהוא יעשה את זה. די? כזה? ועכשיו נעשה את ה-Constitution Saving Throw שלו? כן. כמה, 17? 18, לא? בוא נבדוק. 17, כן, 17. אז הוא מצליח? מצליח. והוא יבוא עד לכאן ו... שנייה וכשהוא מגיע כאן זה לא נראה זה לא נראה נכון כשמסתכלים על זה ככה כי זה דודוי מדהים מלמעלה אבל הוא לא עומד לשום דבר הוא לא מרחף הוא ככה על הקיר פשוט הולך על הקיר. אה.
חלק נחמד. והוא ינסה שוב, דבר שאני רוצה שתחדש, למה אתה לא מחדש את הלג'נדרי אקשן שלך בהתחלה? אני גם זה מבלבל אותי פאונדרי שהוא לא חידש להסרק. כן, זה מוזר, הייתי צפה שעשה זה. אז הוא ינסה שוב. אבל זה כן חיסרון לתקוף. זה כן חיסרון לתקוף בגלל אבריל, כן. אני רק רוצה לב... נכון, הוא יכול לעשות את זה יותר טוב, אבל הוא המשיך לנסות לתפוס את שיר, כי זה מה שהם... כי שיר, זה מאוד מפתיע שהיצור שמשרת מלכת המוות, marked for death. למה? אתה יכול לגלגל יותר מ-10 בבקשה? לא, ערן, אסור לך. לא. תראה מה שעשית לנו במפגש עם הסתנים. לא, ערן, אסור לך. נגמר לך המזל. ועם היד השנייה הוא יזרוק את הדוורבן ת'רואר על אבריל, זה ירגיל, ויקח אותו חזרה ליד. אין... לא, זה יהיה לו ביתרון. אוי אוי אוי! וואו! וואלה מרייג'? וואלה מרייג'? איזה יופי שאת ברייג'. That's the reason you rage. רק 24 נזק. הוא לא צריך להוסיף את ה-2D8 בסוף, אז תורידי את... ותחזיר את ב-5. היא חטפה 24, נכון? היא לא חטפה יותר. היא חטפה 29. אז כן, אז 5. האמת שזה מצחיק, כי אם רגנר היה שם הוא גם היה חוטף בדיוק חצי מזה, כי הוא חסין לקריט. היית חוטף הרבה פחות ממני. כן, זה היה הרבה פחות. היא יכולה להפעיל עליך פיטי. מה, למה הרבה פחות? היא יכולה גם להגן עליך. ואני רוצה גם... אז כמה אני מחזירה לי? ותחזיר 5. מבין למה רגנר בקדימה? אז היא צריכה לדבר איתו, להגיד לו, היי, העסקה מבוטלת. והוא יעמוד כאן. כן. או העסקה שונתה. העסקה שונתה לאלתר. רגע, אני לא מצליח לבחור אותו. למה אני לא מצליח לבחור אותו? כי אתה כנראה בוחר את הספירט של הוופן במקומו. זה לא הגיוני עדיין, כי אני עדיין צריך להזיז משהו. מה אתה עושה לי עכשיו? מה אתה עושה לי עכשיו? What do you do to me? טוב, אני זוכר שזה היה ל-25 והוא זז עכשיו 30. אז כן, תור אברוס. אברוס, פוגעים בחבר שלך, מה אתה עושה? חבר'ה, מה אתם עושים? תעזבו אותו, הכל בסדר. זה לא צ'ארמים שנגמרים שפוגעים בחברים, לא. לא. תגיד לו שילך מפה. אני מבקש ממנו ללכת, ושיתרחק. וכי חברים שלי כרגע עצפניים. או תתרחק ואחר כך נדבר על. הוא מסתכל על אברוס ויגיד לו, תגיד לחברה שלך לכבות את השמש המסנוורת הזאת. איך אתה מעז לדבר? לא, שקט אברוס, זה לא שמש, זו קרינה אלוהית, זה שונה לגמרי. שמש אתה יכול לבקש מרגנר, הוא לא יכול לעשות, אני לא יודעת אם הוא הכין את זה היום. זה לא אם אמור הדין רצה. בתור ארפד הוא יודע שזה לא שמש, כי שמש משפיעה עליו אחרת, אבל מי הכי קרוב שיש לו לדבר הזה. זהו. אני רוצה שבסוף... בסוף תור אברוס הוא יזוז. אני עושה שינק, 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 שינק. פשוט מדלג מעליכם. והוא זז כל כך מהר שברגע בשנייה שאברי חושבת אתה כמה פטונטי, הוא כבר לא שם. טוב, אתם יודעים מה צריך לעשות. כן, בטח, אני צועק. תור אותו בשקט. אני אבריל מלכת הקלן מלארקין הראשונה לשמה, ואתה תפסיק להרביץ לנו. מגיב? גו אבריל! הוא לא אמר כלום. לא, הוא רק עדיין מחייך עם הפטיש הזה ועם התפרים שלו שלופים, והוא ריר קצת כהה מדי, נוזל לו מהניבים. אני צריכה נתיב... בטוח, מנטליטי אומרת לכל דבר, אני צריכה נתיב בטוח לתוך הסקנינג רדיאנס, אז זוזו ממנו. צידה. אין לנו כל כך הרבה אופציות. אחת, שתיים. לידו. שלוש. כן, אלא אם כן את רוצה לתקוף אותו. אל תעמדו לו, אל תעמדו לו. יכולה לתקוף את רגנר ואז לתקוף אותו אם את רוצה. אני תוהה אם בשלב הזה אברוס לא אמור לתרום לשיחה הטקטית.
תראו, השיטה הטקטית הכי טובה, רוח מפה. צא מזה. לצאת ממה, הוא חובר. כן. חברה. אוקיי. הם פשוט בריב, זה קורה שרחבים. בגלל זה אני רוצה שנתרחק, וכל אחד... אני אחליף מקומות עם רגנר, אתקוף אותו. ורגנר, אחרי זה תחליף מקומות חזרה. אין לי בעיה שתעמוד לפניי, זה עדיף, סבבה? או, אוקיי, אז אני מבין שהסעיף שלך השתנה. כן, מסתבר שאני יכולה להגן על אחרים יותר טוב מאשר על עצמי. זה דרך עדיין, אל תעמדו מולו. רגנר צריך לחזור עכשיו. כן, הוא הזיזה את רגנר אז. לאן? לאן שאתם רוצים. לאן הזזנו דודו? תצביעי לי. תצביעי מהי. הצידה באלכסון למעלה. הצידה באלכסון למעלה, כאן? יופי. את יכולה גם לזוז בעצמך לפה כדי לא לעצבן את שיר שצוהקת עלייך. סבבה. אז רגע. You're the best! אה, לא הייתי צריכה לעשות ביתרון. את לא רוצה רקלס? אה, רקלס כבר פועל, בגלל זה אמרתי אני לא צריכה לחוץ על זה של היתרון. אה, זה. אבל לא, אם את מדליקה את זה באש או לא? כי אם את כן, אז את חצי על שיפט. כשאת עוקפת, או חצי עכשיו על הוורסטייל דמג'. אז... כאן? אני לא יודע. אל תשיפט את עושה, כי את עושה את זה עם ה... לא, היא עושה, היא שמה את האפקט של רקלס, היא לא צריכה אלט. אה, כן, אז פשוט שיפט עם הפייר. אוקיי. זה לא עשה אש. הוספתי. זהו, שני הטאקס. לא 44. למה, סך הכל זה עשה 44 נזק. אוקיי, עכשיו את זה, תן לי את זה, אוקיי, עכשיו זה כמו שצריך. אהה, אני אוהב שאברי מאוד מאוד עקבית בלגלגל 18 ובתקפה. כן, it's kind of weirding me out. בסוף תורה של אבריל, הוא ירביץ לה עם ה... עם הדוורבן טרואר כזה, הוא מרים את הפטיש הזה קצת ככה, מסובב אותו פעם אחת ביד ומנסה להרביץ לה כזה תוך כדי שהוא צועק על התכלס Don't get in my way! טוב, הוא לגמרי לא בעד המלכה של... יש לו אדוונטג'? היא רקלס. כן, היא תוקפת רקלס. אה, דאם, למה את כל כך בזיזה, אבריל? בגלל המהירות שלו אנחנו באמת יכולים לתקוע אותו בשילד בול, אז אולי רקלס זה לא הרעיון אותו. זהו, עושה עוד משהו? רגנר? או, יופי, אז אני זז לכאן, אני גם יכול להזיז את אבריל אחורה. כן. יופי, אז אבריל, תתחלפי עם איפה שהייתי, לכאן. לא, אתה לא יכול להזיז עד לשם. לא, לא, אחורה זה, אם כבר זה לפה, אוקיי, אז לכאן. זה אתה יכול. אז לפה? כן. אוקיי. And I will Spirit Guardians. אחרי זה שאתה עושה טרן אנדד או משהו. אחרי זה שאתה עושה טרן אנדד או משהו. הוא פשוט יברח ויעשה Regenerate, ואז הוא יחזור עם חיים מלאים, זה לא שווה. אני הייתי מרפא את אבריל. שומרים ריפויים לסוף, כולם יודעים את זה. לא, היא ברברית, אם תאבד את הרייג' סתם אם תשמור את זה לסוף. אני לא יורדת לאפס, אבל אני יורדת לאחד, עם קצת מזל. אה, נכון, אז זה סבבה. האמת היא, את יורדת לאחד עד שאת נכשלת בהצלות, מספיק פעמים. רגע, מה קרה כאן? הנה. אז שם את הלחש. כן, חבל שאי אפשר להגיד לו להסיר מטרות לפני שאתה שם את זה. בסדר, הכל טוב. אל תגלגלו את ההצלה. זה שם שתיים? מה? אני רואה שזה שם שתיים.
שתיים. מה שתיים? זה לא... אה, זה אחד. לא, יש שניים. רגע, אם אני זאת לכאן. אה, מוזר, יש אחד שהולך איתי ואחד... אני חושב שאתה נעשה פשוט, פעם הבאה בלי פלייס טמפלייט, כי עושה זאת אוטומטי. אוקיי, אז פעם הבאה בלי פלייס טמפלייט, סבבה. אז יש לי את זה. אני חושב שמשום מה הוא מחכה לגלגולים שלכם. אז... אנחנו נרגע לגלגל את זה, כי אנחנו לא... בוא נעשה, זה וויזדום סייב. נגד 16. למה הוא מגלגל בחיסרון? כי הוא חלש אופי. תיקנת את זה, אמרת אירן. מה? אמרת שתיקנת את זה. כן, חשבתי שתיקנתי לך. אנחנו האמנו לך. טוב, כנראה... הוא ייקשל, אבל זה בתחילת אורו. מעולה. רגע. ו... בונוס אקשן, ספיריטואל וופן. איך אתה עושה קסם ועוד קסם? זה... אתה עשית אותו קודם. הטלתי אותו פעם קודמת, כן. זה רדיאנט דמג', אוקיי. זה פורס. זה פורס דמג'. כן, אוקיי. ספיריטואל וופן הוא פורס. וואו, הוא נמוך. פום! זה שלו... does not function if it takes radiant damage. אז בסוף תור אבריל הוא רק... לא. לא, תמשיך, תמשיך. עושה מה שאתה רוצה. זהו, סיימתי. תור שיר. אני לא יכול לבטל פה... אני צריך לבטל את זה באפקט שלי, את השילד ואת הריאקשן. הבנתי. סבבה. שיר תעוף 20 לפה. גדול. כדי שזה רק יהיה מובן, היא תעשה ככה וככה. אה, שהפליינג ספיד קיטל את הפליי, לא? לא, שמתי את האפקט של פליי כי זה מטטה של אברוס. פשוט חיפשתי פליי וזה הפליי שמצאתי. אין פליינג סטיק? כנראה יש אחר שפשוט פספסתי. כנראה פספסתי את האחר, אבל זה פוריל, זה כתוב פליי. כן, בסדר. וכן, היא לא חושבת שיש צורך בהקס, אז היא פשוט תמשיך עם... פלוף. למה דיסאדוונטג'? פויה. הראשון גם ככה יצא 5. אני לא יודע למה זה פתאום זה דיסאדוונטג'. כי אתה... כי הוא מחשב לך כנראה... אמרת שביטלת את זה. הוא כנראה מחשב לך ריינג' אטאק ממלאי. כן, אבל אמרת שביטלת את זה. לא נורא, אני די בטוח שביטלתי את זה. זה לא נורא. טוב להרן את זה פשוט, אחר כך הוא מסיים. כן, שני... אני לא עושה צ'יינג' ריינג' אטאק, ואני לא אמרתי לו לעשות דברים כאלה. 10 פיט לאחור. זה פוגע, כן. אני פוגע. נקווה שהשלישי פוגע, הייתי צריך לבקש מאברי לנקודה אחת מהקטר ל-D6, לוודא שהוא נכנס ל-Seek and Ingredients. אתה רוצה השראה? כן. אם יש לך את הזה, אז כן. זה בוא נראה, הראשון יצא ה-6. אז כן, הוא ככה... רגע, אני יכול להשתמש באינספיריישן על זה? יש לה שיר, מסנירת, לא, אין לה אחד, לא רלוונטי. היא דוחת את האחורה, הראשון פקחה, אחד פוגע, והוא פשוט ככה, מחזיק את הקיר כדי לא ליפול לתוך הבור או לדחף את האחורה. כן, היא לא בדיוק יכולה לעשות משהו נוסף, אבל היא כן תצמד אליו. סוף תור שיר, הוא כן יעשה עוד דוורבן תרואר אטאק. הוא קודם צריך לגלגל את... אני צריך לגלגל את הנזק לא תורו, שלי. לא תורו, דיין, זה לא תורו. זה לפני תורו. זה לא תורו. הבנתי. 19 בלאדים, קונסנטריישן, קונסטטושן, סייבינג פור. למה עשית את זה בחיסרון הקונסנטריישן? זה יצא 20 טבעי, הפכת את זה ל-11? רגע, מה הכל התפוצץ? למה הוא מת? מה הוא מת? למה כולם התפוצצו? אני לא יודע, אני עשיתי קונסנטריישן. אוקיי, אני מחזיר לעצמי את השתקן, תודה. אני אפילו עברת את הקונסנטריישן. כן, אין לי מושג מה גרם לזה. כולנו מתנו. מה קרה? אני אסביר, זה בגלל שזה עשה לי חיסרון משום מה, והגלגול הראשון בקונסנטריישן יצא 20 טבעי. אז הוא החליט שהוא מחשב כועס כל כך על זה שהוא הורג את כולנו. הגישה לא אהבה את זה, שהחוקים נשברים כאן ומונעים ממני 20 טבעי. לא, אני מנסה להבין מאיפה 57 הזה הגיע. אנחנו לא יודעים, וזה לא רלוונטי עכשיו. פיירבול. תעשה עליו... הייתה מעל את החיסרון על שירה.
אוקיי, תעשה עליו את הספירט גרדן שלך. רגע, זה העלים לי את הטמפלייט של אלה לא מורידה את הנזק? דבר ראשון הוא אמור לתקוף את שיעור בחיסרון, דבר שני אני יכולה להשתמש בריאקשן כדי להוריד את זה. נכון, הוא לא תקף בחיסרון! הוא לא תקף בחיסרון, ערן! גלגל עוד 20 פלוס, ותגיד לנו אם זה עובר 21 עם הבונוסים או משהו. כן. השאלה היא, זה קרוב לגלגול שהוא גלגל פה? כי שיר כן תעשה שילד, ואם זה לא 28, אילו, אם בגיל סיכוי כזה תעשה שילד. תעשה שילד. לא, זה יותר טוב, זה יותר טוב. זה יותר טוב? כן. אני לא תעשה שילד אם זה יותר טוב. אז יש לשיר רזיסטנס על הנזק הזה, ואני יכולה להוריד אותו בריאקשן שלי. כן, אז תחזיר לי את ה-19, אני אוריד חצי מהלחצן פה של חצי. Wait. הוא לא הוריד 19? רגע. הוא עושה לי 19 נזק. הוא עושה 19 נזק? כן, אוקיי. הוא הוריד לי 19 נזק. אז במקום 19, חצי נזק. חוטפת. לא, אבל שיר צריכה לקבל... בסדר, ועכשיו היא מעלה עוד 7... עוד 3 קוף 6, אני מגלגלת כדי לראות. אז היא מגלגלת במיוחד, כן. כן, היא מגלגלת במיוחד הריאקשן. ואז נראה כמה להוסיף לשיר עד 9. רגע, מה זה הפיצ'ר הזה? הספירט שיר? ספירט שילד, ספירט שילד. אם את הולכת אותו לצ'אט ומסמל שיר בתור מטרה, זה אמור לפעול. אלא אם כן זה שוב הפך את ה... ספירט שילד. דמג' אתה רוצה. 8. לא, זה כן עשה נזק. You can use a reaction to reduce the damage. כן, אז שיר חטפה 1 נזק המתקפה הזו, אני אוסיף ידנית 16 רן. אוקיי, כן. חטפה 1 נזק, סבבה. רק רש, חטפה בסייקו. רגע, ערן? כן. הספיריטואל גארדיאן שגלגלתי אמרת שהוא נכשל פעם קודם ועכשיו הוא כאילו הצליח. כן, עכשיו הוא הצליח, הוא חטף 3 רדיאנט. אתה עשית לב את זה, כן, הוא הצליח בהצלה וחטף 3 נזק. כן? כן, אבל אמרת קודם שהוא נכשל, הוא כאילו כבר גלגל קודם, אז... כן, אני קצת משנה את דעתי לגבי איך שהספיריט גארדיאן עובד. אוקיי. אני עדיין קצת חלוק בזה, ואני ספרתי גם את התור הראשון שבו זה הפעל, וגם את התור הראשון שלו. הבנתי, אוקיי, אז עכשיו תורו באמת. זה היה סוף תור התקיפה הראשונה? זה היה סוף תור שיר, כן. עכשיו אחרי התחילה תורו, יש לו את האקשן שלו בחזרה. הוא לא חטף רדיאנט דאמג' מאז הפעם הקודמת. זה כאילו עכשיו זה תחילת תורו, הרגע הוא חטף. לא, אבל הוא חטף עכשיו רדיאנט דאמג'. כן, נכון. עכשיו תחילת תורו הוא חטף. כן, נכון, זה הוא חטף רדיאנט דאמג'. לא, עוד לפני זה, עוד לפני זה הוא חטף את פעם ראשונה כשרגנר הפעיל את זה. דרך אגב, אני מחזיר את הטמפלייט של הסניקלינג רדיאנט. בסדר. הוא ינסה אנאונד סטרייק על שיר. יפגע. כן? לא, הוא לא יפגע. אוף, איתך. הוא עושה אנדד אינטליגנטי, ויש עליה סימן של מוות, היא יודעת, היא מכירה מוות, היא יודעת לא להתעסק עם מוות. אז מכיוון שהוא יודע איזה התקפה שלו הוא תכלס יותר טובה, אבל איזה התקפה הוא תכלס יותר רוצה, כשהוא רואה, כשהוא מנסה לתפוס את שיר עם היד שלו, עם הציפורניים, הוא פשוט נתקל בדבר הזה, פרט ככה, מנסה לשמור על הקומפושר, אבל עדיין ככה מתעצבן, מרים את הפטיש, קלנג, קלנג. היא אומרת לו. I am dead. Apprentice. רק שלא יפגוש את הבוסית שלה. לא את הבוסית הגדולה. לא, את הכהנת. אני שולחת אותו לבוסית הגדולה. למה אתה חושב הוא מסומן עכשיו? אתה לא רואה? הוא יזוז לכאן. רק מי שיכול לראות מוות. גם הצל פה מוזר. חשבתי זה סתם צל מופיע ונעלם. לא, זה לא צל, זה הסמל של המוות, המלכה עצמה, שכנעתי את הנשמה שלו ללכת למלכה והמלכה מושכת אותה. טוב אברוס. אבל הוא חבר. אני אשכנע אותם שהוא חבר, אני מוכן לגלגל פרספשן. פרספשן, גלגל פרספשן. זה לא פרספשן, זה פרסוויז'ן. זה פרסוויז'ן, כי אתה מאמין בזה. אני לחלוטין מאמין בזה. הנה, אני אגלגל פרסוויז'ן. נגד, מה אתה מנסה לעשות? מה אתה מנסה להגיד? אני אומר להם שזה נראה לי שהוא חבר, אנחנו לא צריכים לנצח את הבחור הזה. גוד גאי. הוא אומר את זה, אתם רואים את העיניים שלו נוצצות, ולכל אחד, אני חושב שרואים את כולם ככה מסתכלים על אברוס, ואז כולם מסתכלים ישירות למצלמה, breaking the fourth wall כזה.
Yeah, right. ומשיכים לעשות מה שהם עושים. אברוס הוא... הוא לא יכול להתקיים, הוא גם אלמת וגם אינטליגנטי, זה שני הדברים. איך אתה מאפשר? אברוס לא שומע את זה. כי אני לא יכול לתאר מצב, אברוס שומע דבר כזה ומקבל את זה. זה כזה, שיר אומרת לו, אברוס זה על מד אינטליגנטי, צריך להשמיד אותו, ואברוס כזה, וו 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 וו. אברוס לא מקבל את העובדה שזה על מד. שיר, את חייבת לדבר ברור. אברוס זה על מד, אתה נשבעת לרסק על מדים, איך אתה פועל נגד עצמך? למה את ממלמלת? אורי אבריל, הוא לידע ממש אפילו, הוא יכול אפשר לתקוף אותו. אוקיי, כאילו. עכשיו אני תוקפת לא ברקלס. אז תורידי את הפיצ'ר לפני. לא, הוא עדיין יש לך רקלס בתור אפקט. סליחה, לבטל את האפקט של הרקלס, לא? כתוב פה אקספייר. אקספייר, זה האפקט של הריאקשן עליה, אוקיי. חשבתי שהורדתי את הדבר לא נכון. לאש אני עדיין צריכה ללחוץ. הדלקת את האש מקודם, אמרת. כן, אני... אבל לא הוספתי משהו שקבוע, אני צריכה ללחוץ כאילו על... כן, יא. I don't know. Burn it with fire. With the queen's fire. פגעת גם בעצמך. What? אבל סימנתי... סימנת את עצמך בתור מטרה בטעות. כן, סימנת בתור מטרה. Why are you hitting yourself? אז מה, סימנתי את שנינו? כן. כן. דם. בסדר, החזרתי את זה. אבל בוא פגעתי. פיניש אים. החזרתי את זה. ויטליטי. פיניש אים הרדר. אש. זה מחתי. אגן, לא. יש לך שלוש התקופות עכשיו? שתיים. הראשונה הייתה על... הראשונה פגעת. לא, הראשונה פגעת. הראשונה פגעת עם 21, ושאני החטאתי עם 16. כן. אוקיי, חשבתי שפגעתי רק בעצמי בפגיעה הראשונה. לא, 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 פגעת בשניהם. אוקיי, אז השלישית לא... כן. זה לא חרט פפיות. כן, as you can see, he's at 1%. I will give it to me. Give it to me. בסוף תור אבריל הוא עושה פשיט ליד לכאן, כן. לא, רגע. הוא עמד פה. כן. ואני רוצה שהוא ילך באלכסון. אגב, אני לא יודע אם זה נחשב מובמנט שלו, אירן, אבל אני מזכיר לך שכאן זה חצי מובמנט. יש לו חצי מהמהירות עד שהוא יוצא מהאזור. נכון. תן לי רגע reset מובמנט על הדבר הזה. Harder to escape. אז הוא יכול ללכת 15. כן, הוא לא יכול להתעמק. אז הוא לא יכול לעבור דרך אבריל, אני מסכים. מוב לכאן. ל-15. כן. אוו, נייס. מעולה. איך אני אנסה להשמיד אותו? טוב, בוא ננסה את זה. להשתר לידו. I will try to warhammer him, just for the lols. No. מש. אוקיי. I will try to do this then. רגע. אוקיי. מה שקורה זה שרינדרם ניגש אליו ככה עם מגן עם פטיש סמק, והוא פשוט ככה מתחמק לצד אחד, ואז הפטיש הקסום מגיע מצד שני. פוף, ובמחשבה ראשונה מה שאתם רואים זה שהוא פשוט מתפוצץ לאבק ונמרח על הקיר, אבל מה שקורה זה שהענן הזה נשאר פה, פשוט נשאר ככה ענן מרחף באותה משבצת. האם ענן חוטף רדיאנט דמג'? אני חושב שכן. מה אתה עוד עושה? הפטיש שלו עדיין שם. אני מסיים את תורי. מה שאלת? הפטיש שלו עדיין שם או שהוא גם נהפך להיות? זה באמת שאלה נהדרת. או, זו שאלה מדהימה, כן. כן, גורן פורר אנחנו רוצים לגמדית שלנו. של הנשק גיבוי. זה יכול להיות טוב גם לרגנר הפטיש הזה.
כן, אבל לא כמו טוב לאפריל. מוביל לאפשרות טווח נפלאה. לא, הפטיש נופל, הפטיש נופל לרצפה. זה הדבר היחידי שנשאר ממנו. אוקיי, אבן ירו מספריים. אתה לא נלחם באבן ירו מספריים, זה בדרכה שלך. באמצע הקרב. קודם כל אני היועץ, הגדרנו את זה, אז היא לא בדיוק המלכה שלי, אם כבר אני היועץ שלה. ערן. כן. בחרב, הבאת את האופציה, את האפשרויות להשתמש בצ'ארג'ים. אני מניח שזה להשתמש באקשן? בשביל להשתמש בצ'ארג' או שזה חלק ממתקפה? תלוי מה הצ'ארג' עושה. Disintegrate undead, שלושה צ'ארג'ים, number of undead מ-30 feet. זה אני חושב יהיה אקשן. תן לי רגע להסתכל על זה. כן, זה יהיה אקשן, צריך להיות אקשן. זה צריך להיות אקשן, הבנתי. שאלה, האם זה נחשב שהוא ירד לאפס בשביל X-Blade Curse? כן, הוא ירד לאפס. אז שיר התרפא כמה? בוא נזרוק את זה שוב כדי לקרוא רק. זה לא קריזמה בונוס שלך? אני מנסה לבדוק. כן, level plus קריזמה, שזה 2 plus 4. לא, אז אני על פוז, אני לא יכול לזוז. סליחה. כן, אז כמה זה ברור שהדבר הזה עדיין חי? או לא, כי בעקרון ההקספלייט של הקרס נגמר, אז... הצ'ארמינג נגמר? הצ'ארם, זאת גם שאלה טובה. לא. הצ'ארם לא נגמר. אבל, חבר, אבל, אבל מבחינת שיר, ההקספלייד קרס נגמר. As far as you know, that thing is dead. שמה שהוא לא פה. אבל יכול לגלגל ארקנה כדי להבין. רגע, כתוב פה, if the curse target dies, you gain hit points equal to your warlock level plus charisma modifier. She heal. And she's in, he died, אז אמרת. מה שאת יודעת שקורה כשצור שתחת האקספלייד קרס מת, קרה. אוקיי. אברוס יכול לגלגל ארקנה להבין אם הוא מת? לא חושב שזה רלוונטי. תשאל, רגנר, סיימנו בסופית? לא, השן שלו, הוא... אני לא יודע הרבה כי גלגלתי 9, אבל... אתם כן יכולים לראות שיש, שיש באמת ענן, ענן של אבק או השן עדיין מרחף. And as far as you know, that shouldn't be happening. זאת אומרת, הוא אמור... הוא אמור לנחות באיזשהו שלב, לא? כן. האבק הזה נראה לי מוזר. אוקיי. אז שיר, פשוט הוא ישתמש בלג'נדרי רזיסטנס אם אני אעשה את זה. טוב, נו. היא תשתמש בשלושה צ'ארג'ים, מה עשית פה לזה? שלושה צ'ארג'ים, disintegrate undead. You just... Wait, what? Attacked with something. שלושה צ'ארג'ים, disintegrate undead. What is your spell save? 17, כן. אז אתה... היא בוחרת כמובן אותו, כי הוא היחיד שיכולה לראות. כן. קריזמה סייב נגד 17. Disintegrate undead. פי. זה 4-8 פורס, אם הוא נחשב. זהו, אני חושב שמה שקורה זה שהיא... היא שולפת החרב שלה, זאת אומרת, החרב שלה, אני מניח שלופה, פשוט מכוונת אותו עליו, ופשוט קרן של אנרגיה נקרוטית מפזר את הענן לרגע, אבל הוא חוזר חזרה למקום. ניסיון נחמד, שיר! תנסי, זה חלק מדת של ערפדים, אתה יודע, זה עשוי מקונספט אלוהי שלהם, אז תנסה אתה להשמיד אותו אולי. זה נוצר מהרעיון של ליל הארץ וההשמדה שלהם, תסיים את תורה. שאלה. רן?
אתה יודע שזה עושה חצי נזק על חצי, כן? רגע, זה מדלג עליו כי הוא נחשב defeated, אבל מה שקורה זה שאתם רואים את הענן פשוט... יש לו עדיין חצי מובמנט. כן. א', יש לו עדיין חצי מובמנט. זה radiant damage. ב', אם הוא יכול לחטוף נזק, אז אני עדיין אגלגל את הספיריט של guardians שלי. גלגל. אני לא יודע לדבר זה יכול לחטוף נזק. שור. אז אתה רואה את הענן פשוט ככה מרחף. רחק משם. ואם הוא עף לתוך הטווח של זה, תגיד. הוא מנסה לעוף לתוך הקופין הזה. למען האמת הוא יעשה תנועה כפולה. הוא צולל לתוך הבור. הוא עובר דרך הטווח של סיקנינג רדיאנס? זה עובר דרך קירות. דרך כל חריץ קטן שיש. Does it go around corners? דרך כן, כל חריץ, אם יש לך חור קטן לנשימה, כן, הוא יעבור לכל החדר בצד השני. כן, הוא נכנס לטווח כזה. אז הוא לא מסומן לי בתור מטרה, אבל אני כן אגגר את הנזק אם זה רלוונטי בתור אקשן שיצרתי. אקשן שיצרתי תחת אדרס, יש לי 1000 אקשנס פה. למה פלוס 40? אין שום דבר שיעשה פה חיים. הוא אולי אוטומטית עושה קריטיקל? יכול להיות, אבל אין סיבה שהוא יעשה אוטומטית קריטיקל. אין לי שום אפקט שהוא עושה אוטוקריט. בכל מקרה, תגלגל לו את ההצלה של הקונסטיטושן נגד 33 רדיאנט ואקזוסטשן אחד. עכשיו אני כנראה חסין לזה כי הוא אנדד. אבל עדיין, 33 רדיאנט זה לא מעט. זה פלוס 40 פלקס. אני רוצה לומר שגלגלתי 3, 10, 10, 10. זה נכון. כן, you did. הוא יותר טוב מהגלגולים שלי. מה שאני חושב שזה רלוונטי, אבל כן. I think we just ran out of music. כאילו ראיתי שהוא הולך, אני מסתכל, כאילו אני מה לעשות חוץ מלהסתכל. אתה רואה, אז משם, בינתיים כמה זמן שהתקדם, אתה רואה את הענן הזה פשוט צולל למטה לכיוון תחתית הבור. יש שם קופין? לא, כרגע הוא נשבר והתפרק. אוקיי. רגנר, יש לך... הולו? לעשות את האזור הזה קדוש? הולו. לא זוכר איך קוראים ללחש שזה בגרסה 5, אני באמת לא זוכר. הולו. אתם יודעים מה? בואו נסגור את זה. ו-we'll take time slow. אבל מה שאתם רואים זה מה שאברוס רואה, זה טענן יורד למטה עד שהוא בתחתית הבור, באמצע הבור, ואז הסרקופג פשוט נסגר סביבו מחדש ונוצר מחדש. סרקופג חזר! יופי, בוא נחזור למטה מהר ונשבור אותו. אבל הוא חבר, למה להרוס את זה? אוי ואבוי. אתה צריך כאפה? כנראה שכן. צריך שמישהו יוריד ממנו את השליטה הזו כנראה. לא הכנת הגנה מטוב ורע? רגנר, תכין מחר בבקשה. שיהיה. רק עליך אנחנו יכולים לסמוך בנושא הזה. כמו שרק עליך אפשר לסמוך שתכין דברים עם התכת. או שתתי לחשים כאלה כשעושים משהו מסביבך שמגן עלינו. או פטישים שמרחמים. יצאנו מנישטיב? כן. לא, אנחנו עדיין אבל במשחק כפוא. ערן, אנחנו באינטיב. כן, כי אני רוצה שהזמן יתקדם לאט יותר, אבל תגידו אם אתם רוצים לעשות. אוקיי. רגע, אני רוצה קודם כל להתקרב לקופן הזה כשהספיריט גרדיאנס עדיין מגן עליו. שהיא רוצה גם לרדת למטה עם המדעת של אברוס. מהצד, לא מהפינה הזאת, תרד מהפינה השנייה אם אתה לא רוצה לחטוף. הקירות חלקים לגמרי, אתם יכולים לראות זה מלמעלה. הם יורדים בתעופה. אוקיי. תרד עם רגנר מפה על המטטה של אברוס. היא לא מחזירה לו את המטטה כי אברוס לא במצב שאפשר לסמוך עליו. שיר, יש לך דיספל אולי על הארון הזה? כן, הרצפה עכשיו נקייה והארון שלם כמו קודם. לא, עוד זה ייקח לי. אין לי. אבל אתם יכולים לראות, הרונה על הלחי של שיר עדיין שם. השתמשתי כמעט בכל הלחשים, ואני לא יודעת מה יש מיצורים מעצבנים לעקוב אחריי ולנסות לרסק אותי. תמיד. מעניין. קודם כל,
יש לי שתי בעיות. אחת מהן זה שאני חושב שאני יודע מה אמורים לעשות בתור שחקן ולא בתור דמות, אבל שני, שגם בתור דמות אין לי את הקסם הזה. צריך לעשות לייט. סאנלייט, אני מאמין. סאנלייט, לא הולו? סאנלייט אמור להשמיד אותו. בתור שחקן אני יודע, בתור דמות. רגע. אבל גם אז, אין לי סאנלייט ברגע. אתה יכול לקרוא אולי לסלסטיאל? רוב הסלסטיאל יהיו בסדר, אפילו לא ידרשו תשלום לעזור להשמיד אנדל. אני יכול לנסות, אבל זה ייקח זמן. כזה, אפילו לא ידרשו תשלום לחסל. אני יכול לנסות, אבל זה ייקח זמן לזמן אותו. 10 דקות. טוב, אז בוא נחכה למטה 10 דקות, ואבריל, את רוצה לעזור לנסות לשבור את הקופן שלו? חכו רגע, אני אנסה... יוני שון, מסכן, הוא היה! שפצצתם אותו! לא, זה יש סיבה שאנחנו משאירים אותך לבד למעלה, אברוס. אוקיי, קודם כל אני אנסה משהו. רגנר התפלל, מורדין, אנא עזור לי להיפטר מהתואבה הזאת מפני על כדור הארץ, או על איך שלא קוראים ליבשת של... מתחת לאדמה, אתה גמד. עזור לי למחות את הרשע הזה מפני האדמה, והוא שם את היד שלו מעל הדבר הזה, והיא going to take איך אומרים את זה? Intervention? Take a chance and roll the die. אוקיי. דרך אגב, האם Divine Intervention מכוון לגלגל קוביה מת? זה... מה? סתם, אני תוהה. זה דימה. כן, תוהה עם הפיצ'ר כבר מגלגל קוביה. כן, כן, פשוט לחץ על הפיצ'ר. אוקיי. זרוק על פיצ'ר. רגע, לוחץ על פיצ'ר. פיצ'ר. Divine Intervention, מצאתי. אבל שים שחוד את רגנר למטה יחד עם שיר. או! מורדין! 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 מורדין כועס! אוקיי. על זה שיש הרוחה הזה שלו. תגיד לי שוב את מה שאמרתם? אמרתי, מורדין, הוא לא האמין שזה יקרה. למחות את הרשע הזה מפני האדמה, ושמתי את היד מעל, ועם היד אני שם אותה מעל הקופן הזה. אוקיי, אז מה שקורה, זה שלרגע משהו נוצר מעל הקרפג, מעל הבור, פחות או יותר בגובה העיניים שלכם, וזה מסנבר אתכם, זה הרבה יותר מסנבר מהסיק אנד גריידינס של שיר, אני כאילו אפילו זה בולע אותה, ולרגע שאתם מתרגלים לאור אתם רואים שפשוט מאיזשהו כנראה איזשהו ניצוץ אלוהי, מה שנראה כמו, אחלה מה שנראה כמו גזע של עץ, באיזה רוחב של מטר, פשוט מתממש מעל הסרקופג, ו... ואתם מסתכלים למעלה, איפה שאתם יודעים שהתקרה לא יותר ממטר או משהו, מטר או שניים מעל הראש שלכם, פשוט פטיש ענק מופיע, ונראה שהוא גדול מדי בשביל להיות פה. אין לו מקום, אבל הוא עדיין שם, ואתם רואים אותו, הוא כנראה, החלק העליון שלו איזה 30 פיט מעליכם, ואז הוא פשוט קלנק, ואת היתד הענקית הזאת לתוך הארון, מפצל אותו לשניים, ואתם רואים כזה של אבק מבפנים, והסמל על שיר נעלם. אברוס כבר לא צ'ארמד. יש מלו פאקר! נעלם שלי! שיר לוחץ את יד לריינר. כל הכבוד רגנר. זה היה הרבה יותר מלקרוא לסלסטיאל כמו שביקשתי. הוא מסמן לא. אל תודי לי. תודי לא. וריינר קורע ברך ומתפלל תודה לך מורדין. וזהו, Divine Intervention is used for the next 7 days. יאללה, בואו נסמן את זה בקלנדר. וואו, כן. בדיוק רציתי לעשות את זה גם. אחרי שריינר רואה את השיר קורא, מסתכלת למעלה ועושה ככה, תודה מורדין! צועקת לו. חברה קרובה של אלי, מה? טוב שלא קראת לו מורדי. מורדי. יש גישה שונה לזה שאתה פוגש את האל שלך לבין זה שאתה פשוט רק מדבר איתו. וואו. אז היה איזה דיבור על דוורבן פלאוור או משהו? כן, יש מולך על הרצפה, כאן, יש פטיש שנראה מאוד מרשים, יש עליו רונות
מסומנות ככה על, לאורך כל הידית וה, והראש. יש לו איזו תמונה מגניבה בפני עצמו? אני חושב שלא. אבל... תני לי רגע. תחלטו, זה של אבריל. והנה. דוורבן ת'רואר. צריך להיות ב... עכשיו, ברשימת ציוד שלך. אה לא, הנה הוא. יש לי כבר... שמתי פעמיים. ברשימת ציוד של מי? של אבריל. של אבריל. של אבריל? יפ. אתה עסוק עם האל שלך, אני הלכתי להרים את זה. מה? חוצפה! אני מזמן אל אדיר שמוחק את הדבר הזה ואת לוקחת להתעלות. אין לך בושה. וואו, זה לחלוטין עלות שלה. כן, יש פה תמונה מגניבה של הדבר הזה. אני מבקש, אני מבקש, שיר לקחה את עצמה בתור מטרה בשביל הקרב הזה? רוצה? לא, אני לא רוצה את הפטיש, זה שלך. אפשר רגע לבחון את הפטיש? מה? אפשר לבחון את הפטיש? שור. אני אטיל עליו אידנטיפיי. אני די בטוח שערד אמר שאתם מזהים את זה בתור דוורבן. הדוורבן ת'רואר זה דבר מאוד ייחודי. אתם יודעים שהדבר הזה הוא פטיש, הוא נחשב, שנייה, לכל הרוחות, מה הטייפ שלו? וורהמר. הוא וורהמר פלוס 3, שאפשר לזרוק עד טווח מסוים והוא יחזור חזרה. וכשזורקים אותו הוא עושה אקסטרה נזק. ו... זה משהו שהוא סוג של במיתולוגיה הגמדית, הדבר הזה הוא גם ג'יינטס ביין. הדבר הזה שונא ענקים. בגדול זה מפותר לאבריל את כל בעיות הטווח. כן, אני כבר לא צריכה את הספירס יותר, אתם רוצים? יש לי 10. מה זה? יש לי 10 ספירס מיותרות. למה שאני אקח חניתות? מחזירה את החניתות באורך 2 מטר לתוך התיק, טוב. אני אצעד. זה מאוד נחמד מצידך. נראה לי יותר גני שאם כבר לעברי לי איזשהו פאוץ' כזה, שאמרו שרק מחזיק את החניתות באיזושהי אלומה. תראה, את יכולה להפסיק את ה... לא, בואו, כן, טוב, נו. עדיין? אבל אהבתי את האור. כן, אבל זה מתיש אותי. ליטרלי. סתר. ליטרלי. זה לא אשמתי שאתה נפלת בי כסמיו של... שיר, שקט. לא לדבר על זה. נראה שכך עושה את זה. זהו, הסיבה... אוקיי. אם אתם כולכם שמתם לב ששיר סומנה והוא הלך עליה במיוחד, והסיבה למה אברוס הייתה מטרת על הצ'ארם זה כי הצ'ארם הזה יורד כשמתקיפים אותו. כן, זה למה המטרה נפלאה על הצ'ארם. וגם העובדה שהוא זה שהחזיק אותו בפנים. בעיקרון, אם הוא היה יכול לבטל את הסיקן אינגרדיאנס זה גם היה עוזר לו. נכון, אבל להיות תקוע בפנים בלי סיקן אינגרדיאנס הוביל לנו את כל הזמן שבעולם לרגנר של לזמן פטיש בפנים ולהרביץ לו, להרביץ לו. יש בזה משהו. אוקיי, מה עכשיו? כן, שיר, אני יודע, את לא צריך להסכיר. בוא נשב שעתיים בבור רגע. בתוך הבור? איפה? שהוא מלא באבק של אלבסטר וארפד לשעבר. זה בסדר, זה בטוח יחסית לדעתי. יש פה אפר של גמד. זה בסדר, מורדין וידע שהוא לא יקום חזרה. למה לא בחוץ? טוב, נו מה, אתם רוצים אולי לשמר את הלחש של רגנר ולהמשיך לזוז? במשך בדיוק מספר שניות, הלחש הזה. זה לא 10 דקות? הוא יגמר עוד דקות ספורות. אם אתם רוצים למהר ולרוס לאנשהו, סבבה. כן, אפשר לנסות להמשיך לראות אם יש עוד משהו. יאללה, שיר אומרת יאללה, אברוס, עלה למטאטה שלך, ואז תיקח אותו בצד השני חזרה. באמת תקרא לו פשוט. כאילו, תעברו ופשוט תעברו אתם ואני אקרא לו. כן, יאללה. שיר עם רגנר כבר על המטאטה, אז שוב, יאללה, קח אותו, אני אוריד את הפליי משיר. לא לקחת את המטאטה שלי? בסיבוב הראשון, שהוא החזיר... לא משנה. כן, החזרתי לך את המטאטה. אחרי ששיר עברה, אז עברי לקחת את המטאטה חזרה.
את אברוסי בדיוק עכשיו. כן, מסדרון. יאללה, ימין. עם כל הכבוד אמרנו כיוון ספוט מזרח, חברים, קדימה, לפני שזה נגמר. עד ונפלא ביותר. עושים לו מזבח קטן אצלי. מורדין הוא סבבה. מורדין הוא יותר מסבבה, הוא אוהל כל היצירה. נו, זה מה שהופך אותו לכל הסבבה. בואו תסתכלו על הפסל, אירן, תביא להם לבוא להסתכל על הפסל לפחות. רגע, זה סתם פסל אקראי, אני פשוט אגיד לכם איך הוא נראה. כן, למעלה זה לא סתם פסל אקראי. כי כשרגנר בא להסתכל עליו, אתם רואים פסל בגובה של 4 מטר, כשהעיניים שלו בוהקות כמו להבות קטנות. החדר עצמו גבוה יותר מהמסדרון, ורגנר מזהה את זה אוטומטית בתור Tharmacool, the dwarven god of fire and molten rock. הוא מחזיק מעליו, מחזיק לך, לא יודע, הוא מחזיק את זה ככה, מעליו כמו הוא מוכן להרביץ למישהו, גרזן עם להב אובסידיאן. פשוט חתיכה שחורה חלקה, אפילו קצת מנצנצת. ואתה יכול לקרוא גם לך כזה, כתוב על הבסיס של הפסל, בגמדית, Fire is the cure. אוקיי, אני מתקרב לאזור. מה זה, רגנר? זה האל של האש, של הגמדים. הוא יכול לעזור, אתה יכול לבקש ממנו עזרה בלעשות כבשן? שנייה. להפיח את האדמנטייט? תשע. ברגע שרגנר נכנס לחדר, איפה זה נמצא? זה נמצא למטה. הוא זוכה במיליון דולר בלוטו. לא, הוא לא עולה בלהבות, ואז הוא מדליק את הלהבות בעצמו כדי להפסיק את האש. The fire is with you. איפה זה היה? או שהפסל עושה עליו סווינג עם האובסידיאן אקס. אז אני מבין שכבר אין צורך לקנות לאבריל נשק חדש. נראה לי שיש גוד. אנחנו מאוד שמח שסגרנו את הקנייה שרצינו לעשות. אוקיי, אז רגנר פשוט דורך בתוך החדר ונעלם. אמרתי, תיעלם. אברוס, זרוק לשם פיירבולט. אין לי פיירבולט. יש לי... זה, רגע, שנייה. וייט. זה נפלא, אתה זה 10 די 10 הכי מתאימה לשחות בלאב. רגע, אתה אימיון, נכון? לא, רזיסטר. אימיון זה רק ברמה 17. אם אני זוכר, לאב עושה 10 די 10 נזק ערן, אלא אם כן כתוב משהו אחרת לאפקט הספציפי הזה. שנייה, כן, אם הוא רזיסטנט... הוא עדיין יכול לחטוף מלא נזק למות. 10 די 10 זהו. זה 10 די 10, הלאב הספציפית כתוב גם כשאתה נכנס אליה וגם בתחילת תורך. תן לי רגע באמת לוודא את זה, אה? תקשיב, זה יכול להיות לבה אחרת פה, אז זה יכול להיות סבבה. When a creature that enters the lava for the first time on a turn takes 10d10 fire damage. קיצר, אני עומד למות, חבר'ה, יש לי 42 חיים. זה יפה, זה לא כמו Tomb of Annihilation. Tomb of Annihilation זה גם בתור שאתה נכנס, שמכניסים אותך לשם בכוח ובתחילת תורך כתוב. ספציפי. נהדר. מאוד יפה. זה 20d10. 73 גלגלת, ערן? יס! מה? אז חצי! זה 37! בסדר? וערן, אני רק תסתכל, אברוס זה רק לפיד דבר ראשון לתוך החדר. 36!
36? אה, נכון, זה 73 לא 74, אוקיי. אוקיי, אז יש לי 6 חיים. מה אתה עושה כשאתה מגלה את זה? אני בתוך לבה? כן. אני מסתכל מהר, יש יציאה? רגע, אתה רואה איפה אתה נמצא? תסתכל על המפה. תעשה זום אאוט. אה, רגע. שנייה, אתה קולט שאתה נמצא בתוך הבקע לבה. אתה נמצא, כן, שם. אתה נמצא, אתה שוחה בזה. הרגליים שלך לא מגיעות לתחתית. סליחה, כאן. רן, הנה. סליחה, שכחתי את ה... אתה לא רואה, אתה לא מרגיש את הקרקע, את הקרקע? יש ארבעה צ'אנלס של לבה, וקירות לטפס עליהם אם אתה רוצה. הבנתי. כן, ומעליך, ממקום איפה שהקיר נגמר ומתחיל רצפה של ה... אתה 30 פיט מתחת לרצפה של המבוך כרגע. ויש פה איזה מין גשר מוזר כזה, שנראה כאילו הוא עשוי מאנרגיה קסומה. הבנתי. אני יכול לטפס מהר על הקיר הקרוב אליי? אתה מתחיל לטפס, וגלגל לי אתלטיקס צ'ק. אוקיי. אתלטיקס. 19? כן, אתה מצליח לתפוס מספיק ב... הקיר הזה מספיק משונן ושבור שאתה יכול לתפוס עליו ולטפס עליו בלי יותר מדי בעיות. מה קורה עם החבר'ה למעלה בינתיים? אנחנו זרקנו אברוס זריק לפיד וזרק אותו. כשאברוס זורק לפיד לתוך החדר? כן. כלום לא קורה. הלפיד נשאר על הרצפה. פאק! טוב, שיר מתקרבת לפה לסף, שזה פה זה לא יכול, ומנסה להרים את הלפיד ולזרוק אותו על הפסל של האל. אני זורק לפידים לכולם, קחו, יש לי 9. רשום fire is the key, אז היא מניחה שהפסל רוצה אש. שכחתי עוד משהו, ברגע שרינר נעלם לכם, אתם כולכם שומעים בקול גדול טלפורטד. כן, ואם אפשר, אבריל, תזרקי את האויל פלאסק הזה על הפסל גם. כן, כל עוד שהיא עומדת מחוץ לחדר, אז היא יכולה לך להושיט את היד ולשלוף את הלפיד החוצה ומחכה לאויל, או פשוט זורקת עליו? אני לא יודע, האמת שתחזיק את הלפיד ותזרוק את האויל ואומרת אבריל, בואי מהר תזרקי את הלפיד על השמן. היא זורקת את הבקבוקון שמן על הפסל כדי שיהיה שם אש. אני אוריד אויל פלאסק אחד. כן, אז אויל מתפרק על הפסל, זורק עליו את הלפיד. הוא אפוף בלהבות לאיזה 10-15 שניות עד שהשמן מתקלה. רגע, שכחתי להוסיף אויל. יש לי אויל, יש לי bag of sand, יש לי... אני יכולה לנסות לתקוף אותו עם חרב בוערת בהנחה שאני הצלחתי להגיע לחדר? לא, אל תיכנסי, אל תיכנסי לחדר. גם ברגע שהוא נכנס לחדר. ורגנר... בואי לכאן, תזרקי את הלפיד. אני לא רואה את זה. אנחנו לא, אנחנו נראים לצור. כן, שנייה, אני בכוונה, אני המשחק פאוזד, אבל כן. תזור אותה אלינו רק. הנה. אוקיי. אז איפה הפסל? זה הכוכב במרכז. רגמר מטפס למעלה. ומוצא את עצמו בחדר מרוצף, שרואים שחלק ממנו פשוט נשבר על ידי הבקע לבה הזה, מה שלא גרם אותו. יש פה שתי דלתות, שני עמודים. החדר עצמו בגובה של 20 פיט מעליך. ויש מה שנראה כמו גשר שמוביל צפונה, שהוא נראה לך כאילו חצי שם, חצי לא. כמו ענן של אנרגיה קסומה מהאזור הזה למקום היציב הבא צפונה. ושתי דלתות כפולות, דרומה ומזרחה. ועל העמודים חרוטים פשוט עיניים מכל כיוון. הם פשוט חרוטות. אתם יכולים לתקשר איתך, התקשורת עובדת. כן, ועל הדלת הדרומית חרוטה בגדול, פשוט על שני הדלתות ככה ביחד, האות H.
אות אג. רגנר, איפה אתה? רגנר, אתה יכול לענות לנו? אני... אוקיי, אני בתקשורת הקולט אומר, אל תיכנסו לחדר. אל תיכנסו לחדר, הוא מסגר אותך. מה יש שם? תספר לנו. תאר את הסביבה שלך. אני מנסה לספר, אבל אתם לא שותקים. אני... הוא שיגר אותי לתוך לבה. משיתי את עצמי למעלה, אבל אני פצוע קשה. אני כרגע נח באיזשהו חדר מסוים. אני מתאר לכם מה אני רואה שם. האם הוא יכול לתאר את הגשר הזה שראינו מקודם מפה? כן, אני גם מתאר לכם את הגשר. כן, ראיתם את הגשר הזה מקודם. שלחתם שם קודם. אוקיי, אנחנו יודעים איפה אתה. אנחנו נגיע בהקדים. אני אחכה כאן. אוקיי, הפעלתי את המשחק שוב. Spirit Guardians is over. קדימה, לרוץ. לי הוא עדיין עובד. כן, אני מנסה... כן, בדיוק. אני צריך לתפוס אותו ולמחוק אותו. לתפוס אותו ולמחוק אותו. להדליק את הפסר, יש לו פעל. לא תוכל למחוק את האור. אני מניח שאנחנו עושים ג'אגלין מטטים כדי לעבור לכאן. ככה. אתה יכול להעיף גם את הספיריט של הוויפן הרן ליד שיר. כן, איפה הוא? ליד שיר, עשיתי סיבון. פינג, יש עליו. שנייה, כן, אוקיי. אלה, אלה, למטה, למטה, לפה. בואי, עושים ג'אגינים את הטייל, בסדר, יש לי איך לעבור. אברוס מרחף לו מעל הלבה והגופות. אני רוצה לרגע שאברוס יגלגל קונסטיטושן צ'ק. אני רוצה שתביא לנו רגע להדביק אותו, כי אתה עושה לנו פה, אנחנו הולכים כזה ביחד. רגע. שלושתנו. רגע. אני רוצה שאברוס יגלגל קונסטיטושן צ'ק. הצ'ק. צ'ק, כן. קונסטיטושן צ'ק. אותו דבר. אני צריך את... טאג 40. שנייה, חשוב מאוד. ברגע ש... אתה יודע מה? קודם לפני ש... לפני ה-Constitution check, אברוס יגלגל Dexterity save. אוקיי. ברגע שאתה מתחיל לעוף מעל הקזם, המטאטה מתחיל לאבד כוח ואתה נופל למטה. משתגר אחורה. מיסטיסטפ אחורה, אוקיי. אז אתה... לא מיסטיסטפ, יש לי יכולת שם. כן, נכון, הפייסטפ שלך. Blessing of the Raven. הפייסטפ שלך. אז כן, אתה מתחיל לך, וואו, לאבד כוח, ואתה רואה שאתה תוך שנייה תהיה בתוך הלבה, פפפ, החוצה. פאק! אני צועק להם חזרה. מטאטא מאבד את הכוח. אוקיי. וברגע שאתה נוחת שוב, אתה מטאטא שוב תומך בך. אתה מרחף קצת מעל הרצפה. שנייה. שלום, פעם באת תבאנו להדביק אותך. אין בעיה. כן, תפסיק לרוץ. סליחה, אני מצטער שאני מנסה להציל את... סליחה שאני מנסה להציל את רגנר, אתה צודק, זה לא בסדר. משחר יש את הבעיה הזו, אתה יודע. כן. לא, אבל רצתי כאילו בכוונה, כי אבו... כמה זה נראה? כמה הקירות פה נראים קשים לטיפוס? ממש לא. זה יהיה אתלטיקס צ'ק, אבל זאת אומרת כי זה לא נורא קל, אבל זה לא טיפוס קשה. הבנתי. ונראה כאילו החום פה ישרוק. אני רוצה גם להגיד שכשראיתם את הלאבה צ'ילדרן מטפסים משם, זה נראה כאילו הם עושים את זה בלי שום בעיה, אבל אתם תצטרכו קצת להתאמץ. אוקיי, שיר האמת תביעה פה תחת החבל וכזה רק מניפה אותו מעל האזור הזה לראות אם הוא נשרף כשהוא מעל הלאבה פה? לא, הוא לא נשרף, אבל אתם מרגישים פה, פשוט זה חם, זה כמו מדבר באמצע היום. יופי, יאללה. אבריל, את יכולה לעבור לפה ולתקוע את היתד הזו שם, הנה פטיש? בטיפוס, סבבה. כן, פשוט תתקעי שם את היתד, תתקעי גם כל היתד אם את יכולה, ונתקע יתד נוספת פה, ואז נתפס עם החבל. אבריל, אני רוצה אתלטיקס צ'ק. מזכיר לך שגם אנחנו תוקעים יתד פה, ערן. כן, אז... נראה לי שהצליחה. כן, קלנג, יתיד, קושרים את החבל, והיא פשוט ככה מזנקת לצד השני ותופסת באיזשהו בולדר שבולק משם, ו...
רוצה לתקוע את הדד שוט. גם פה אחד, גם פה אחד נוסף, ואז נוכל לטפל, ואז נוכל לעבור. סומכים עלייך. עוד אתלטיקס צ'ק בבקשה. היא גם קופצת אבל קצת מחליקה ותופסת בבליטה השנייה לפני שהרגליים שלה נוגעות בלווה ומצליחה לטפס חזרה ואין בעיה שאתם תעברו לכאן. רק בואו נצייר כאן איזה משהו שנראה כמו חבל. תן לי פוליגון. אני... כזה. למה אתה לא מצייר לי? הנה, תראה. עושים פה לזה, ואז לסימון יתד, עושים פה לסימון יתד, ואז עושים... יכול להיות שבגלל שהליין שלי מאוד קטן. הנה, אני שמתי, אני רק אשנה את הצבע. למשהו שיותר מתאים ליתד, לחבל, לדעתי. אולי יש חבל ורוד. הנה, ערן, חבל. חבל. כן. איפה שאתם עומדים, דרך אגב, מישהו מתרגד את אברוס. מישהו בצבע אדום שקוראים לו רגנר. התביית עליו. החדר שאתם עומדים פה נראה כמו חדר ריק שהבקע פשוט שבר. יש, כל הקירות מכוסים בתבליטים של הכבישים. יש איזושהי שורה של הכבישים ככה שמתנדנת ועולה ויורדת על הקירות. שורה של הכבישים? כן. כן. הם נראים לכם מסוכנים? סתם שתבליטים מאבן, זה מה שאני אראה לכם. תבליטים מאבן של הכבישים. טוב, נו, יאללה. אוקיי, תחום. אני אחרי זה אמצא עוד ארטיפקט של הדראו שבא לגנוב. בינתיים בואו נלך לפה ונפתח את הדלת. פה אתם רואים את הצד הצפוני של הגשר. כמו כן, גם פה יש ציורים על הקירות שקצת נסדקו וחטפו נזק. שמתארות אורגיות מסיביות בין דראו ושדים. Yes, that's what it says. וואו. אוקיי. רגנר! כן, אתם רואים אותו, הוא פשוט נשען כאן על הקיר, הוא יושב ונשען כזה על הקיר. שנייה, משתמשכים. אוקיי. כן. הגשר הוא גשר ארוך מעל הלווה. הוא נראה כאילו הוא חצי שם, אבל הוא ברוחב של 10 פיט. כשאתם בודקים אותו ככה עם רגל אחת, הוא מחזיק. יש התנגדות, הוא מרגיש שטוח וחזק. ו... אני רוצה לעצור פרזנטיישן כדי להפוך את השריון שלה לקר. פרזנטיישן יכול להפוך חפצים לצ'ילי. קרים וקרים, אז היא עושה את זה על השריון שלה, כי היא עוברת מעליו. שנייה, יש פה עוד פרט חשוב, אני באמת לא חשבתי שתגיעו לפה כל כך מהר, אז... שיגרת לשם את זה, קרת דמות לשם! זה לא היה בכוונה. לא מאמינים לך. לא היה בכוונה, שנייה, אני צריך רגע לעזור למעיין. תבין, הוא משגר אותך ללווה בטעות. כן. לפחות הבחור הכי נכון לשגר ללווה, שהוא גר ללווה. כן. וואלה, כן. עכשיו אתה באמת יכול להגיד שהתקלחת בלווה. כן. ברמת 17, אתה מגיע לפה כזה, לבא כזה, בוא נמשיך, הכל בסדר, מה זה קצת לבא, יאללה, בקטנה. כן, פרט חשוב מאוד, זה שברגע שאתם מתקרבים לגשר, הוא מתחיל קצת ככה להתרחק מכם, החלק שבו מתחבר לרצפה נעלם. 10 פיט קדימה. טוב, שיר מתחיל לרוץ, קדימה, מהר, לרוץ כולם ביחד. אתה לא מבין, החלק של ה-10 פיט מאיפה שהיא עומדת אל תוך הגשר, לא קיים. כאילו... זה לא קיים? כן. לפיד? כן, כך לפיד. שיר נעשה להקות ואיפה שהגשר עם הלפיד, איך היה מול את גשר עם הלפיד? זה לא נכון שהוא נהיה לא קיים, זה פשוט ברגע שהוא כרגיל, הוא בערך ב-50% תפסתי, הוא יורד לאחוז. מה? אבל הוא שם, זה רק שאנחנו לא רואים אותו, אנחנו מרגישים אותו? הוא נהיה שקוף כמעט לגמרי. אבל מרגישים אותו או לא? כששיר נעשה לשים עליו רגל, היא עוברת דרכו. אוקיי. ניסתה סימפלית כל הפתיים פתים. טוב. ואמרת אי אפשר לעוף מעל אבא. נכון, אברוס?
כן, ברגע שאהבתי מעל הלב הזה, השאלה היא... אוקיי. Okay. האם זה נחשב אותו דבר? רגנר, אתה יודע איך לפתוח את הדלת של ידך? זהו, רגנר בינתיים עושה משהו? לא, הוא פשוט יושב על הקיר ואומר, אני פצוע קשה, לא ניסיתי כלום. אוקיי, בסדר. רגע, שיר יכולה לראות עד לשם? רגנר, אל תסתכל במראה. אתה יכול לראות שפחות או יותר כולו, אני חושב חוץ מהשריון, אתה יכול לראות את הבגדים שמתחת לשריון, עד לכאן בערך חרוכים. עוד שני מתפרקים כמעט. אל תסתכל במראה, רגנר. הזקן שלך לא כמו פעם. אני עדיין פייר רזיסטנט, הזקן נשאר תקין. יש לנו... לא, אחרי שאתה חוטף 73 פייר. האם יש לנו פה עוד חבל? עוד חבל, עוד חבל, עוד חבל. תמיד צריך שיהיה עוד חבל. במקרה הגרוע אני יכול להשתמש בו. מה? כן, יש לנו דנג'נירינג פאק נוסף שלם בבור. יש עוד חבל. איזה יופי. יאללה, אבריל. חברי לנו חבל מפה לפה. כששיר הולכת לשם, אז אתם רואים שגם עוד קצת חלקים שקצת יותר קרובים לשיר, מהגשר מתחילים קצת לאבד את ה... ברצינות, כאילו זה נראה כאילו אתה לא יכול לעבור על הגשר. אולי זה בגלל שאני לובש... אולי שאנחנו לא גמדים? לא יודע, אבריל, תנסי להוריד את הנשקים שלך רגע לאדמה ולנסות לעבור. אולי זה כמו הילדים שהם לא אוהבים מתכת. רגע, שנייה. רגע, שיר, תתרחקי רגע, תתרחקי רגע. רגע, את על מיוט, לא שומעים כלום. לא שומעים אותך. אתה עדיין על מיוט. לא, לא שומעים. אז להוריד את כל מה שיש עליי שעשו עם בתכת? או קסום, כן. ותנסי לעבור. אוה, אז... אז השאלה שלי עכשיו היא, מה אבריל משאירה על הרצפה? יכול לשים את זה הכל. הכל אצלי עשוי מתכת. אולי חוץ מבגדים. יש לך בגדים. אני יכולה לשאיר בגדים, אבל אפילו כאילו את ה... אני באמת צריך שתסתכלי על האינבנטורי שלך ותגידי לי מה מזה את משאירה על הרצפה. רואה, את החרב אש, את הגלייב, את הג'אבלינס, את המול, את הוורהמר. תראה שאתה יכולה לקחת. וורן וורד? את הדורוון סרואר? גם אותו, גם את האנדאקס, את הוויפ ואת הרשת אני יכולה לקחת. ברסרס אוף דיפנס יורד. אני כן אזכיר לך שאם זה משנה, להנדאקס יש ראש ממתכת. הורדתי אותו. אוקיי. האנדאקס היא מורידה. הורדתי את האנדאקס. אוקיי. רק את השוט ואת הרשת אני יכולה לקחת. מטטל קסום. יום נום נום. למה יש לי שילד? השילד גם אני מורידה הוא קסום, הוא מתכת. יש לי שריון בתיק משום מה. יורד. כולם צריכים להם שריון רזרבי בתיק. טוב שיש שריון רזרבי. אני אקח אתי את השמן. את התיק, את הוואטר סקין, את... ואת כל הדברים שמתחת לזה, את החבל אני אקח איתי, שזה הגיוני. את המסקיט אני אוריד, הטינדר בוקס אני אוריד, בולברינקס יורד, קלטרופס יורד, קרובר יורד, ואת הפורטבל רם שיש לי בתיק גם אני אשאיר. זה גם חשוב. כן. קיצר, נהיה לכם פייל מערום של נשקים. אוקיי, אז... אוי, פשוט שמים את זה ב... אז הקטר נשאר, הברייסרס, ההורן, הקלוק, הסטון אוף גוד לק, הבגדים, בדרול... כן. זה כל מה שנשאר עלייך. אני לוקחת אותי... לא, הקטר הוא קסום. אז משאירה את הקטר. את משאירה כל דבר שקסום או מתכת. כן. אוקיי. אני לוקחת את התיק עם שמן, מים וחבל. ורשת ושוט.
רגע, רגע, שנייה, תן לי לה. כן, כשאברוס מתרחק, הגשר מתמצק מחדש, וכשאת מתקרבת, הוא עדיין שם. אני מניחה עליו רגל אחת כדי לראות אם היא עוברת. הוא יציב. שיהיה לנו בהצלחה, אם לא... אל תחתירו את רגנר להיות המלך. באמת את רוצה שאלה יהיו המילותיים? יום לסט! זה בטח שרגנר הוא לא בן משפחה שלך, הוא לא יכול להיות. תשימו את אחותי הקטנה שתהיה המלכה הבאה. במקום אותי. בסדר, ימור. המשיכה ללכת. דמות הבאה שלי. כן. אני חושב שתגלגלי לי קוף מאה. קוף מאה? אוי לא. זה כאילו העלתה את עצמה בריש כנראה. אז מה שאנחנו רואים זה, אני חושב, אני לא יודעת, אני נזכר בסצנה מ-The Last Crusade, שאינדי הולך על הגשר הממש ממש צר, אז אנחנו רואים את אבריקה הולכת בזהירות על הגשר החצי קיים שם, והוא כל צד שלה יציב, אנחנו רואים את הלבה בלופ. מתחת, אבל היא בסוף חוצה את הגשר לחלוטין. הכל בסדר? יופי. שיר מזמנת את מלודי ושולחת את מלודי עם פיתון להפיל ליד אבריל, ועם פטיש להפיל ליד אבריל, ותגיד לה, שימי פה אחד, ותקשרי את לא תחבל. סבבה, יורדת לשם. כן, זה אפשר לעשות, 50 פיט. ושיר ממש הולכת לפה ובזהירות מנסה לאט לאט לסחול ובזהירות לאיפשהו לפה לקשור גם. רגע, זה 60 פיט חבל, לא? 50 פיט? אז כן, אמת צריכה לרדת לשם למטה. תרד בזהירות כמה שהיא יכולה לפה למטה. אני רוצה משיר שני אתלטיקס צ'ק. זה לא כאילו שיר או אברוס זה יותר טוב. לא, לאברוס יש... אברוס יש פלוס 2 לאתלטיקס צ'ק. אז לאברוס הרבה יותר טוב. אברוס! יותר טוב. בוא, אני אחזיק אותך עם הקצה של החבל האחר מהבור. אוקיי. שור. אז גלגל ביתרון. אחרי שככה קושרת אותך ומוריד אותך למטה. שיר מסתמכת בעיקר על המשקל של השריון שלה כדי להחזיק את האברוס. כן. אל תזה. יש שברים בלבנים, אז יכולה לדחוף רגל לכאן, לדחוף רגל לשם. וכן, אז אם שלשת אותך למטה אתה ככה מוצא מקום לעמוד פקעת החבל פנימה. יאללה, בואו נעבור לצד השני עם החבל. כן, אני לא אלאה אתכם יותר בזה, אבל כשאתם עוברים, כשאתם לוקחים את כל הדברים של אבריל ואתם בעצמכם עוברים את הבקע, אז אתם באמת רואים שהחלקים שקרובים אליכם יותר של הגשר קצת כאילו מתמצקים פחות כדי להתרחק ממכם. בינתיים, בזמן שאתם עושים את הדרך, הוא אומר, רגנר אומר לאבריל, תגידי, למה אמרת את מה שאמרת לפני שעברת שער? קודם כל, זה לא שאני מעוניין להיות מלך, כן, אבל... הם לא מבינים במסורת של גמדים, רק רציתי לוודא שלא יהיו טעויות, אבל אחותי הייתה עולה למלוכה והיית יכול להיות היועץ שלה גם. קודם כל, אני לא מעוניין להיות המלך של הגמדים, אוקיי? אני לא מעוניין, זה לא היה קורה בכל מקרה. אבל אני עדיין לא מבין למה הרגשת צורך להדגיש את זה. אם היית מתה עכשיו, אלה היו המילים האחרונות שלך. כנראה היינו משנים, אברוס כשאחר אברוס מגיע, כנראה היינו משנים את זה למשהו הירואי יותר. ההיסטוריה זה מה שכתוב בספרים, לא מה שבאמת קורה, אל תדאג רגנר. אני לא יודע, אם היית מתה והיינו כותבים עכשיו מצבה, זה היה הציטוט האחרון. לא, היינו הולכים, היינו כותבים משהו כמו In a dress and a flaming sword. To slay the vile demons. זה בטח לחשוב, זה לא היה לי זמן לחשוב עכשיו, אוקיי. כשאתם עוברים את זה, זה בסדר. להצטיע אותך. כשעברתם את הבקע, אני רק רוצה לציין שראיתם כל מיני שלוחות שונות של לאן הוא הולך, ובאחת מהן כאן, כדי שברור, כאן, כן, שאתה עושה את זה גם, הצד השני, את הארמוני הזה. ראיתם, כשעברתם, יכולתם להבחין ברור, there's a gate. אוקיי.
אה, גייט. חשבתי שזה רק ארמורי. או, there's a gate. זה הגייט. אוקיי, אז איתנו. כאן. רגנר, רגנר מאוד מאוד מאוד. על הקיר הדרומי יש קשת מאבן תבועה בקיר. אוקיי, בואו אנחנו הולכים לשם ונחים שם. שם? בסדר. יאללה, אבריל, סיבי לנו חבל. אנחנו נצטרך לקנות חבלים חדשים. כן, כמה חבלים שלכם. אתם רואים רגנר כולו מדמם. אוקיי, זה היה החבל של שיר. זה היה החבל מהדנג'ינרינג פאק בתיק. זה החבל של דנג'ינרינג פאק בתיק. לאבריל אמרה שיש גם לה חבל, לא? ויש את החבל של אבריל. אז עכשיו החבל של אבריל. לא נתת לכם חבל קסום באיזשהו שלב? יש, יש רוק אוף קליימינג, כן. הוא יעזור לנו פה? אה, נכון. לא, יש לנו רוק אוף קליימינג, לא, אבל אף אחד מאיתנו לא מחזיק את זה. זה מידנייט. לא, זה בתיק, זה בסדר. אוקיי. הוא אצל מידנייט? הוא רוצה משתמש בזה. נכון, יש רוק אוף קליימינג, יאללה, רוק אוף קליימינג לצד השני. אוקיי, אני אקשור אותו. לא צריך לקשור אותו אפילו. זהו, כשאתם אומרים ככה, we do have this, דבר שהוא נראה בלקי יותר, יש לו צבע ויביד יותר, ודי, מי שמחזיק אותו, אני אולי אברוס כי הוא שם, הוא ככה, תקשור לנו גשר, הוא כזה, נמתח לצד השני, מתלפף סביב איזשהו בליטה, ונופל לרצפה, מתלפף סביב בליטה פה, מתוח. אוקיי, בוא נעבור לכם. אוקיי, עוברים. זה בריל, תהי מאחוריי, אני יכולה ליפול. אוקיי, אז לגבי האזור הזה, נראה לי זאת, זה יהיה האזור האחרון ו... עשו מנוחה. זה נראה כמו ארמורי, כן. כן. יש הרבה שברים על הרצפה, מה שנראה כמו הרבה חלקי שריון חלודים ושבורים. רגע, בואי איתנו לנוח. יש... יש כמובן את הקשת באמצע הקיר הדרומי, שנראית כאילו... נראית כמו כל קשת אבן אחרת שראיתם, השערים של הלסטר, כזה אוסף של אבנים שמצרים מין קשת... באמצע הקיר, רק שזה נראה כאילו עשוי מכמה עשרות חלקי פאזל. האם זה, זה לא נראה כמו של המינוטאורים, אנחנו יודעים איפה מוביל המינוטאורים, נכון? כן. מה זה הנשקים האלה כאן? זה פשוט, זה לא נשקים, זה מתקן לשריון, והוא גם שבור והשריון עליו חלוד וישן. קדימה, בוא ננסה לפתור את הפאזל. אני לא מאמינה בעצמי, אבל אני מאמינה באברוס. קדימה, אברוס. לונג! אני יכולה לעשות. לא ניתן פה לילה שלם, תראה מה השעה. עכשיו שבע בערב. עכשיו שבע בערב, אפשר לישון. בוא ננוח פה. השערים האלה יכולים גם לגבור למקומות רעים. אוקיי, סער, אז אתה רוצה לשים לנו כיפה? כן, בוא אני שם פה כיפה. כן, אז רגנר, אתה רוצה לייעץ לי על מילים אחרונות טובות, אני לא כל כך חזקה בזה. רגנר מתמוטט על הרצפה ומתחיל לישון עם השריון עליו. מעביר עליי ביקורת, אבל לא מוכן לעזור. טוב, במידה ונתקפו אותנו באמצע הלילה, בוא נרפא טיפה את רגנר. לשיר פשוט מניחה לו יד על הפרצוף, מבלגנת לו את השיער, ואתה מתרפא ומרפא אותך ב-11 HP. אה, תודה. הוא אומר, אחרי שנגעת לו בכל הפסעים. 11. כן, זה נראה באמת כן. אני אעשה לך את האפקט, אתה לא צריך לעשות. למרות ה-fire resistance, כן, יש עליו כפיות רציניות. אני מניחה שאתה עדיין לא במצב שאתה יכול להתחיל לשחות בלבה. אני חושב שאני אחכה עם זה. עוד כמה. לזמן יותר טוב. אני חושבת שיש לחשים שמונים נזק, לא? ממש מאלמנטים שונים. אני יודע שיש לחשים שעוזרים להפחית נזק, אבל לא למנוע אותו לחלוטין. ולמה אני מדבר איתך? אני צריך לישון. אוקיי, רגע, מה אנחנו ראינו על השאלות? חלקים של פאזל, הוא אמר. כן, הקיר, הקשת נראית כאילו עשויה מחלקי פאזל. כנראה צריך להרכיב את זה, אפשר להרכיב את זה, אולי אפשר להזיז את זה, אבל אני מצליח לחקור את זה מחר בבוקר. נו, מחר... בינתיים, אברוס, בינתיים תסתכל על זה, תסרטט את זה במחברת, ותנסה לפתור את זה. כן, אברוס, תסרטט את זה... נטיל גם דיטקט מג'יק באיזשהו שלב, אני אסתכל על זה, אולי אשרות את זה. רגע, מהתחלה? אברוס ינסה להבין איך לפתור את זה, נטיל גם באיזשהו שלב, אני בטח אטיל דיטקט מג'יק ונסתכל על זה פשוט. אוקיי. כשאתה מטיל דיטקט מג'יק
אתה מטיל דטקט מג'יק. אתה רואה שחתיכה מאוד מסוימת באבן השלישית מלמטה מצד ימין, אחת החתיכות פאזל, זוהרת קצת בהילה של קונג'וריישן. אוקיי. אני אומר את זה. אתה תנסה לפתור את הפאזל על הנייר, אני לא טובה בזה, אבל אם אתה תרצה שאני אביא לך עט או משהו, תגיד לי, אני אחדד לך את העפרונות. שוב, בוא נבין איך לפתור את הדבר הזה. מכל עוד ערן יגיד, רק אחרי שערן יגיד שאנחנו סיימנו לונגרס נעשה. אתם עושים את זה... עם שמירות וכן. כן, שמירות וכאן. לא, אני רוצה לבדוק שאתם מחכים עד אחרי המנוחה. בשביל להתחיל לחקור את הקשת. כאילו יש את המשמרת של אברוס כדי לפתור את הפאזל על הנייר, בלי ללכת פיזית לנסות. כל... מה... כאילו לחקור, להבין אולי איך אני פותר את הפאזל הזה. הפאזל נראה שלם. זה מה, גלגל אינבסטיגיישן. אני יכול להטיל ביתרון כי אני במשקף וזה להסתכל? לא. אפשר להטיל עליו גיידנס או שזה לא... לא, זה משהו שהוא עושה לאורך זמן. שור. אוקיי. הקשת עצמה נראה כאילו היא שלמה, לא חסר במה שהוא, זה לא שצריך למצוא איזשהו חתיכת פאזל מיוחדת ולהביא אותה ולהכניס פנימה, פשוט אחד החתיכות פאזל זוהרת, אבל גם לא נראה לך שהיא בולטת מאיזושהי סיבה, היא לא שקועה באיזושהי צורה. וכשאתה מסתכל מקרוב, אם אתה לא נוגע, זה נראה כאילו בית כל חתיכה היא חלק בפני עצמה, וכמו מוט ארוך שהקצה שלו הוא חתיכת פאזל שקועה בתוך הקיר. אוקיי. כנראה, כאילו, יש סיבה שהיא רק אחד מהם זוהר שזה התשובה? נראה הגיוני, כאילו אין איזה תנאה לאף אחד אחר, לשום דבר אחר. מה אתה רוצה לעשות עם זה? איפה אמרת יש מות? לא, זה נראה כאילו, כשמסתכל על זה מקרוב, זה לא נראה כאילו יש את הקיר ואז הדביקו על הקיר חתיכת פאזל, חתיכות פאזל. זה נראה כאילו כל חתיכת פאזל היא חלק אינטגרלי מהקשת. גם לעומק. כאילו אי אפשר להזיז אותם, אתה אומר? אתם לא ניסיתם עליי. אוקיי, הבנתי, סולה. אוקיי. כן, אנחנו לא ננסה בזמן המנוחה או בזמן שמירה. כן, אנחנו בתוך הכיפה ונעים, זה נוח, כיף. אז רן לונגרס? שנייה, אני רוצה... שלושה! דרקונים תוקפים אתכם! נשים מתוך הלהבות! איזה דרגון! אני מזכיר שטייניה תופכת אזור לנעים, אז לא אכפת לנו מהחום. אני חושבתי שהאזור הזה נעים. מה? זה כיפי. כולנו כזה... האמת היא שלפתוח את השער, שהכיפה פעילה, זה דווקא לא רעיון נורא. כן, כי אז מישהו בתוך הכיפה מוגן. רציתי פשוט... בבוקר נחכה לבוקר לבוקר ונעשה את זה שוב, את הכיפה, זה כל 10 דקות הטלה, ובוא נעשה כבר לונג רסט. לא, אנחנו עושים לונג רסט, אנחנו חכים שערן יסיים לבדוק דברים שהוא צריך. כן, ערן בודק דברים, זה לא אני הבא. רציתי לעשות משהו נחמד. רגע, הוא טוען קצת. טוב, אני אסביר לכם שוב אם יהיו לי חלומות מוזרים, ואז תראו אם אתם יכולים לעזור לזהות מה זה. הכיפה היא 10 פיט רדיוס, נכון? היא 20 על 20. שלח לי את הלחש פשוט בזה. זה הופך אותו ל-4 על 4, אז אני צריך את זה ככה. או, 4 על 4. כן. פרטי. אז הנה הכיפה. אמברי, כנסי לשם. לפה? הנה, עכשיו יש לכם כיפה נכבדה כ-overhead tile. אבל אז הכיפה שלך נראית כמו קרמבו. כיפה שלי נראית... כמו אבן. אבן נראה כמו אבן, זה נראה כמו בולדר גדול. למה רגנר שם לעצמו את אברוס בתור מטרה?
כן, לא הבנתי גם, אתה כאילו לא רוצה לנוח בכיפה, תנוח בחוץ, נשמה, הכל בסדר. אף אחד לא מכריח אותך. סימנת אותו בתור מטרה. אתם לא יודעים את זה בתור דמויות, אז... לא, אתה משגע, אתה אומר את זה. אתם יכולים להספיק עוד איזה שעתיים של דאונטיים אם אתם רוצים לעשות משהו? לא. אני אלמד קסמים. ו-let's try and set it for the dawn. ותשלימו long rest. שיר תנסה לעזור לאברוס שהוא לא עושה ספרים, היא תחזיק לו את הלייט, היא תביא לו, היא תמלא לו את הדיו ברגע שנגמר לו. זהו, בגלל שהתקת לחשים, זה מאוד נחמד, אבל בגלל שהתקת לחשים היא פעולה מאוד מאוד אישית, זה לא נותן לו אדוונטג' או משהו. לא, זה לא מורדת לו אדוונטג', זה לעזור לו. זה חלק, זה אינטרקציה בדמויות, לא חייבת להיות לזה משמעות מחמית. Just saying. כן, אני אשקש שעתיים. שרציתי ונראה לי יש שימושי, אני רק מוודא שחר, פרוטקשן ופרום גוד אניבל, ראינו שיש פה ערפדים. כן, זה גם זמן טוב להחליט אם אתם רוצים להחליף לחשים, מי שיש לו. כן, כן, זהו, ערן, אנחנו גם קבענו שלב שאבא עושה, איבדנו אותך אלון. אבוס, קבענו מתישהו שאבוס כן יכול ללמוד בארבע שעות שהוא... שהוא יכול מה? שהוא יכול ללמוד בארבע שעות שהוא לא... כן, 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 בטח. טוב, אז יש לי שש שעות. כן. מה שאומר שאני יכול ללמוד את Magic Circle. Magic Circle! תזכיר לנו מה עושה Magic Circle. Magic Circle זה גרסה... כאילו, כמו סוג של... Protection from good and evil במעגל. כן, במעגל כזה שנוצא לנו protection from good. זה כאילו, זה או חוסמים בחוץ או חוסמים בפנים, גם הם לא יכולים לעבור דרך זה. אני יכול לשלוח את זה מכאן? לא, אתה צריך... אני לא חושב שיש הזדמנות יותר טובה שאבורס יבוא וילמד לחש כזה. It's a third level spell that costs you a holy water or powdered silver and iron worth 100 GP. בסדר. וזה יוצר צילינדר של 10 פיט רדיוס 20 פוט גובה, וכל מי שאתה בוחר מסלסטיאלס, אלמנטלס, פיי, פינדס או אנדד מושפע מלא יכול להיכנס by non-magical means, can't teleport in there, can't interplanet travel in there, must succeed on a charisma saving throw בשביל בכלל לנסות את זה, disadvantage on attack rolls. כן, זה סוג של protection from good and evil רק. יופי, אז אני אפנה, לפני המנוחה מביאים לרגנר 10 מטבעות זהב, אתה יכול להפוך את זה בבקשה לפאודר סילבר? כי זה בדיוק בזה שלו, בדיוק הדיווין, צ'אנל דיוויניטי שלו. 100 גולד פיסס. עד 100 הוא יכול, אנחנו צריכים 10 גולד פיסס בשביל 100 בשביל משהו, 100 סילבר, 100 פיסס. At least, 100 GP. At least, אז כן, אני שמעתי, תרגמתי את זה לא נכון. אתה יכול להפוך את זה להפקת כסף? ומה שאתה חמוד? It's reversible, אתה יכול להשתמש בו כדי לתקוע אנשים מחוץ, לא בפנים. לתקוע אנשים בפנים, לא בחוץ. רגע, אבל... אני חושב שאתה חושב על זה יותר לתקוע את השד בפנים, אבל אתה יכול לתקוע את השד בפנים. בגלל שזה מתואר בתור creature can't willingly enter, אז אני מתאר לעצמי שזה הגנתי קודם. אתה מדבר על הארטיסיאן בלסינג? כן, פשוט תהפוך מהמדבר. זה one hour ritual. אם לא השתמשת בזה היום ואתה יש לך איזה שימוש פנוי, go for it. Sure. יופי, אז יש לנו אפילו, תרשום לעצמך, לא נורדת את המאה זהב, את המטיריאל פעם אחת למג'יק סירקל. רגע, רגנר פשוט יכול לברך מים, לא? כן, אבל אנחנו צריכים עדיין מים מבורכים בשווי של... מהזה, ואתה צריך להטיל סרמוני כל פעם, ומים קדושים עולים, אני זוכר, 20? לא צריכים סרמוני, פלדין או... זה לחש סרמוני מאפשר לך לברך דברים בתור ריטואל. כן, זה פשוט הריטואל של סרמוני כדי להפוך... הסרמוני מאפשר לך לעשות את זה ככה. נראה לי. לא, זה פשוט איך אתה מייצר אותם, ערן. עד כמה שאני זוכר, פלדין או קלריק יכולים פשוט לברך מים, זה כמובן לוקח זמן, זה יצירת חפץ, אבל עדיין, פשוט עושים את זה, עם כמובן עם עלויות
להיות זהב consumed כזה, אבל בחצי מהעלות של החפץ עצמו. אם ככה אתה מאפשר אז מגניב? למה למה אתה חושב שאני חושב על זה? בגלל שאתה יכול לעשות את זה, אז... לא, זה פשוט, אתה... זה עולה לך 25 GP. A cleric or paladin may create holy water by performing a special ritual, takes 1 hour to perform, uses 25 GP worth of powdered silver, אתה יודע, צריך להשיג את זה, ו-requires a first level spell slot. אז כנראה שפשוט עדיף לך לקנות powdered silver. אוקיי, רק אומר שההטלה של הקסם של המג'יק סירקל, כלומר, זה משהו שאתה עושה קצת לפני קרב. כן, ערן, אני רוצה לספר לך משהו. סרמוני זה לחש לקלריק או פלדין שעושה קונסיום 25 גולד פיסס, ובו באמת, והוא לוקח שעה שבו אתה מייצר בלסט ווטר, כאילו הולי ווטר. רגע, אז פשוט... אז אתה תיארת עכשיו את הלחש סרמוני. אז פשוט סרמוני זה גרסה מורחבת של מה שכתוב על ההולי ווטר? כן, הולי ווטר אתה מייצר על ידי סרמוני. סרמוני זה באופן כללי הטקסים הכלליים שאפשר לעשות, וכן, אתה צריך להכין אותו כדי לעשות אותו בתור ריטואל. אני אגיד שלפחות איך שאני מבין את זה, פלדין או קלריק יכולים פשוט להכין הולי ווטר עם החימורים הנכונים. מי שמכין את סרמון יכול לעשות יותר. אוי, מגניב. אגב, ערן, ארטיסיאן בלסינג הוא לא מוגדר טוב באתר. מה זאת אומרת? איפה? הוא מוגדר שיש לי שימוש, כרגע אני יכול להשתמש נגיד באחד מתוך אחד שלו, למרות שיש לי שני צ'אנל דיוויניטי, זה אמור להתבסס על צ'אנל דיוויניטי. כן, אני רואה שהוא כרגע הוריד לך אחד ונשאר לך אחד מתוך שתיים. הוא לא הוריד לי, אני הורדתי לבד. תראה, אני מחזיר צ'אנל דיוויניטי. כן. אז הוא לא עושה שימוש אוטומטי. אוקיי, הוא לא עושה שימוש אוטומטי והוא מסמן כאילו יש לי אפשרות לעשות אותו רק פעם אחת, הוא כאילו מסומן... הבנתי אותך. תוריד מהארטיסן בלסינג פשוט את השימוש. תגיד, ערן, אתה עשית עכשיו שינוי? כאילו, כי נראה לי שאתה... לא, פתחתי את הארטיסן בלסינג ואני מכוון אותו להשתמש, נראה לי, כן, בפריימרי שלך. שהוא השתמש בצ'אנל דיוויניטי. אני סתם בודק לראות אם זה עדיין מוריד 40 פלוס 40 משמע? כן, צ'אנל דיוויניטי 1. עכשיו זה אמור להיות בסדר, אם אתה עושה... בוא נראה, שמתי שני צ'אנל דיוויניטי. כן, אז שואל אותך אם אתה רוצה קונסיום ריסורס. בוא נראה. למה זה עדיין מוסיף לי 40? אתה עושה קריט? כן, עכשיו זה עובד טוב. לפעמים, זהו, נראה לי שבאמת, זה בעיה ידועה עם MIDI-QL, שלפעמים יש... זה תקוע. אז לא יודע, תנסה ללחוץ הרבה על קונטרול על שיפט הרבה פעמים ולראות אם זה עוזר. בכל מקרה אני אנסה לטפל את זה בפעם הבאה. כן, זה עדיין מוריד 40 נזק פלוס. ראיתם את האפקט? כן, יש אפקט מגניב. כן. כן, ממש. נייס. אז נראה לי באמת אתה... רגע, אתה לא צריך איזה שהם חומרים בשביל הארטיזן פלסים? מהמטבעות זהב. תגיד לי, מהמטבעות זהב. Must include some metal. אבקת כסף זה בהחלט מתכת. לא, זאת אומרת, אתה יכול להפוך כל דבר מתכת לכל דבר מתכת אחר? בדיוק. אין פה הגבלה. עם הגבלה של 100 GP. תחשוב על זה ככה, יש לו את ה-Great Exchange, אוקיי? הוא פונה לשורה של הכהנים של מורדין, מבחינה אלוהית, שולח להם 100 מטבעות זהב ומקבל משם אבקת כסף ושווה 100 מטבעות זהב. זה פשוט, זה ה-Exchange שלהם. ה-Exchange completed. Christian has completed at the end of the hour, coalescing into an unoccupied space can be something that's worth no more than 100 GP, must lay out metal, can include coins, value equal to the creation. אוקיי, כן, אתה פשוט, אתה כן, אתה משלם ל-Akashic Exchange מהזהב תמורת פאודר סילבר בשביל מהזהב. אוקיי, סבבה. יש לכם כאן שוק. זה כמו בסטלרס אוף קטן, שאתה יכול לך במקומות מסוימים לאכול לך לדברים מסוימים תמורת זה, ושאתה פשוט יכול לקנות מה שאתה רוצה ומה שאתה רוצה. כן, כל עוד זה ממתכת. רגע, אתה מטייל בשוק, מה אני צריך? מה שכחתי? אז רק הפצירות. רק בשביל הסצנה הסיום, מה אברוס עושה לשער בסוף המנוחה?
רוצה לשלוח את שיר לעשות משהו כי היא בסדר אם לחטוף את הנזק. שור, בוא נתרחק. רוצים כאילו ש... עוד חשוב מאוד, בסוף המנוחה, כשאתה מדליק את הדקטמר שיש חשוב כדי לראות מה שראית קודם, חתיכה אחרת זוהרת לך בקונג'וריישן. הפעם זאת היא חתיכה בצד שמאל ברביעי מלמטה. אתה משתנה כל יום, זה חכם. אוקיי, מעניין. אוקיי. אתה אמור פשוט ללחוץ על מה שקסום. ואם אתה לוחץ על משהו שלא... אז מה לעשות, טאברוס? אוקיי, בואו, כולנו נתרחק במרחק 15 פיט? שער נפתח מה, 10-15 פיט? כן, אתם יכולים גם להטיל את התקופה שלכם. אנחנו פשוט לא עומדים בדיוק מול השער. כן, וכן, שיר, תנסי ללחוץ על זה או למשוך את זה? שיר, קודם כל תנסה למשוך את זה. אני כאילו לוקח את קלו ומצביע על הנקוד, כאילו ממש על זה, שתדע, ואז אני... כן, אז ככה, אז הינשוף ככה, אופף ככה ניגש ליד החתיכה וכזה נוקש עליה קצת עם ה... בדיוק. אוקיי, אז שיר כזה מנסה למשוך את זה מהקיר, ואם זה לא פועל, מנסה לדחוף את זה. זה לא גדול, זה משהו כזה גודל, אז... למשוך את זה ככה מהקיר. שינק, זה יוצא כמה סנטימטרים, אתם שומעים מנגנון מאחורי הדלת, ואני מניח שבשלב הזה שיר פשוט יוצאת מהדרך של השאר. כשהוא... היא למדה את זה בדרך הקשה. כן, כשהוא... ונפתח. אפילו נראה לי מתפזר על הכיפיים, הקנתם אותה? כי עמידה לזה? אמרו שרוצים לעשות כיפה חדשה. ואז כשההתפרצות חוזרת והשאר נשאר פתוח, אתם רואים שכסוג של תבליט מתוך המסך מים של השאר, יוצאת מה שנראה כמו אישה, בגובה של 1.60 מטר וקצת, עם שיער שנראה כאילו... בכוונה נותן לה קצת יותר גובה. היא לובשת גלימות פשוטות, popped collar, אבל בלי שום צבעים, הכל בצבע של המים הכלכליים הנצנצים של השאר. וככה מסתכלת עליכם, מישהי מתמקדת על אברוס, והיא אומרת, או, הגיע הזמן, מחכה כבר שעות. ופה אנחנו נעשה. אוקיי. הנה ג'זירה. נוכל לשאול אותה, תגידי, את יודעת לאיזה קומה השער הזה הולך? היא יכולה להגיד לכם את זה, כן. היא יכולה להגיד לאיזה שער הזה הולך, על גשמים רמה 9. אני לא מתכנן בראש שלה את כל הדברים שהולכים לקרות. ערן, מה אמרת? עלינו רמה? לא. אתם רואים פה למטה, מה כל אחד צריך לעשות? רגע, בלילה לשיר או שוב היה חלום על העוני? הפעם לא. לא, כן, היה. זה שוב שיר ככה רצה ביער חשוך והיא רואה משהו מגיע מאחוריה עם... מה המילה העברית לסייף? חרמש. חרמש גדול, ואז... זה שהוא מתקרב ומתקרב ומתקרב, כמה שיר מנסה לרוץ למהר, עד שהוא פשוט חותך, היא מרגישה משהו ברגל נפצע. נופלת לרצפה, מסתכלת לאחורה, אין אף אחד, ותגלגל קופסו. אברוס. בבוקר שיעור אומרת לו קריטורים. זה יהיה חלום כזה מוזר. המקס היפון שלך יורד ב-8. מקס מינוס 8. כן. רגנר, אתה יכול להכין הבוקר? זה לא עושה מינוס 8 למקס HP? זה עושה, זה פשוט לא עושה, לא מוריד את ה... גם את ההיטפונס באותה מידה. אוקיי, אז אני אוריד את זה ידנית ל... 84. יפה. זהו. אוקיי, מגניב. אברוס, מזכיר לך ששיר לא יודעת שזה עוני. אף פעם אברוס לא אמר לשיר, אברוס הביא את זה לבד. שיר לא יודעת מה זה. רק אברוס יודע. רק אברוס יודע. רק אברוס יודע. אברוס אומר להכין. ושיר, רודפים אחרייך, איפה אחרייך? כנראה הבחור מקומה שלישית, עם הילדה. איך נפטרים ממנו? אני חושבת שכששיר קם בבוקר ומספרת את זה ומנסה לבדוק איפה שהרגישת שחתכו אותה בחלום,
מזכלת בה על השוק הימני שלה מאחורה, יש צלקת ישנה שלא הייתה שם קודם. לילה טוב! לילה טוב. לילה טוב.